אדם המבקש ללכת בדרכו של אלוקים, ללכת בדרך הנכונה, בדרך של מענה למעשה נברא האדם, כי האדם נברא לתכלית, ותכלית ביאתו של העולם הזה ראינו בברכות בפרשת כי תבוא, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. מה זה? יש כאלה כותבים ברוך אתה בבואך וברוך השם בצאתך. טוב שבאת, ברוך השם שהלכת. אבל מה זה ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך? מה? ברוך אתה בבואך, מה זה אומר? אומרים חז"ל, ברוך אתה בבואך שתהא יציאתך מן העולם כבידך לעולם. מה בידך לעולם בנוחת? מה בידך לעולם בלוחת? כמו שהגעת לעולם. ילד, יש יותר טהור מתינוק? הרחתם פעם את הבשר של תינוק? איזה ריח טהור יש לו? אין לו ריח לוואי, אין לו ריח של חילבה, ריח של... נקי, גם אם הוא לא נקי, הוא נקי. הריח שלו טהור. אפילו בהלכה מובא שאפילו חוץ מכבוד המקום, צועה של תינוק, מותר לקרות קריאת שמע כנגדה. למה? כל עוד לא אכל כזית דגן, המעיים שלו לא מסריחים. הוא טהור, הוא נקי כולו. שתהיה יציאתך מן העולם, כביאתך לעולם. רבותיי, אתם יודעים איזה ברכה הזאת? שתזכה לצאת מהעולם כמו שבאת, לא כמו שבאת ריק. מלא מצוות אבל עבירות אין. באת טהור, חזרת טהור בכפלי כפליים, לא טהור ריק אלא טהור טעון במצוות, במעשים טובים, בתורה, ביראת שמיים, בזיכוי הרבים, בזה שאתה כל חייך השקעת ורדפת אחרי הקדוש ברוך הוא ולא ויתרת לעצמך. לא היית עצלן, לא ויתרת לעצמך, אין לי כוח, לא עכשיו, מחר. הייתי פעם, יש 10 הדיברות לעצלנים. אז אחד מהדיברות כתוב שם, אם בא לך משהו לעשות, תעשה את זה מחר. הלו, לא, אין מחר, יש היום. אשר אנוכי מצווך, היום. תדע לך שאין מחר, מישהו הבטיח לך שיש מחר? מי הבטיח לך שיש מחר? אדוני, יש היום. שלמה המלך אומר, כל אשר בכוחך לעשות, עשה. יש לך כוח, עכשיו תעשה. מה, אחר כך? מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אולי לא יהיה. אולי לא תצליח אחר כך. אחר כך, מה אחר כך? אין אחר כך. אל תאמר לכשאפנה שנה, אומר התנא באבות, שמא לא תיפנה ולא תשנה. מה זה שאפנה? שיהיה לי פנאי. יש כאלה כבר בגיל 70 עד עכשיו לא מצאו את הפנאי. יש כאלה מתו וגם לא מצאו את הפנאי. מה זה שאפנה שנה? אין דבר כזה. אני צריך לדעת. אם אני לא אתפוס את עצמי, אם אין אני לי? הלו, תדע לך. כמו שאתה יודע שאם לא תלך לעבודה, לא תנסה להשיג פרנסה, אתה תהיה תקוע, תדע לך, זה עוד בקטנה. תמיד יהיה לך מה לאכול. תאמין לי, אפילו אם תאסוף היום מפחי זבל, חוץ מכבודכם, יהיה לך אוכל טוב. מה שזורקים היום, זה לא מה שהיה פעם בבית. ואני אומר לכם את זה באחריות. בעולם הבא, אין דבר כזה. לא הבאת? פשוט לא יהיה לך. מה אנחנו? בואו ביחד נגיד רבותיי פרק תהילים והשם שומריך השם צילך שיר למעלות שא עיניי להרים יין יבוא עזרי עזרי מעים אדוני עושה שמיים וארץ אני אתן לעמוד רגליך לנום שומריך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל אדוני שומריך אדוני צילך על יד ימיניך ימם השמש לא יקק וירח בלילה אדוני שמוכה מקור הישמו את נפשיך אדוני שמור צדך ובך מטה ודם תחת החלונות שאם ידף לא יתפוצץ החלונות עוד פרק תהילים שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני אדוני שמעה בקולי, תהנה עוזר הקשובות לכל תחנוני, מעוונות ישמריה. אדוני מי יעבוד, כי עמך אסניחה, למען תברך, קיוויתי אדוני, קיוויתה נפשי, ולדברו אוכלתי נפשי לאדוני משומרים לבוקר. שומרים לבוקר, חיל ישראל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבים מופדות, ועבדי את ישראל, כל עוונותיו למנצח, מזמור לדוד יענך אדוני ביום צרה. שגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש, ומציון יסעדך, יזכור כל מנחותיך. ועולדך ידע שנעשה להיתן לך חילבביך בכל עצתך ימלא לרענה בשועתך שם אלוהים ותגול למלא אדוני כל משרותיך תדעתי כי הושיע אדוני משיחו יענה ומשמר קדשו ברברות ישע ימינו אלף ורכב אלף הסוסים ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר הם הקרעו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד אדוני הושיע עמך יענה וקורנו אלף ורכב אלף הסוסים ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר הם הקרעו ונפלו
אנחנו קם בלבי תודעת, אדוני יושיע המלך ינם וקורן, ואלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני נזכיר, הם קראו ונפלו, אנחנו קם בלבי תודעת, אדוני יושיע המלך יעננו, ביום קורנו. בואו נגיד עוד פרק תהילים, יושב בסתר העליון, צל שדי תלונן, אמר אדוני מחסים בשבילתי ולב דחבו, כי הוא יצא לך מפח יחוש, מדבר עבוד, בבתו יש שכלך, תחת כנפיו תעשה צנאה וסחורה מתו, לא תראה מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופן יעלוך, תפול מסדך אלף, ובבא מעיניך אליך לא יגש, רק בעיניך תביט בשביל לומת רשעים תראה, כי אתה אדוני יחסים לא עוצמת עוריך, לא תאונה לך רעה, עיניך ריקה בעוליך, כי אם עליך וצווה לך לשבוך בכל דרכיך, על כפיים סעון לך, פן תיגוב באבן רגליך, שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין, כי בי חשק ואפלתו וסגבים כידע שמי, קראיני ועיניו ומלכו בצורה חלצו וחמדו, אורך ימים אסביעו, והראו בשועתי, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל, בעזרת השם נדבך ישועה גדולה. לכן רבותיי צריכים לדעת, יסוד העולם הזה רבותיי זה ללכת עם הקדוש ברוך הוא, לזה נולדת ואימן אני לי מי לי, לא תעשה לא יהיה לך. לא תעשה לא יהיה לך. עיקר העבודה של האדם זה להכיר באמונה התמימה, באמונה השלמה בבורא יתברך, ולדעת אין עוד מלבדו. תדע לך בן אדם, כל מה שקורה בעולם הזה, הכל, הכל, בכל, מכל, כל, זה הכל החלטה ברורה של מי שאמר והיה העולם. שום דבר רבותיי אין בלי רצונו של הקדוש ברוך הוא. הטיל עכשיו שעף, ברור לאור ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, פה תרד, וזהו. אין משהו אחר, המכוון זה לא הם ולא קשקושים, הכל זה רבותיי הבורא נדבך, לכל כדור יש כתובת, וכל אחד צריך לדעת, ודאי כל אחד צריך לדעת, ושמרתם מאוד לשולכם לעשות את שלו, אבל דבר אחד רבותיי. אנחנו נמצאים רבותיי בעולם, שאתה חייב להבין את זה ולהפנים את זה, אח שלי אם לא תעשה לא יהיה לך. אם לא תעשה לו יהיה לך. אברהם אבינו שהיה ראש המאמינים, אבי המאמינים, היה אותו אדם שהיה גדול בענקים, היה אברהם אבינו רבותיי חז"ל אומרים של אברהם אבינו הייתה אבן טובה תלויה בצווארו, וכל מי שמסתכל על החולן מיד נתרפא. כולם שואלים איזה אברהם אבינו, אחים שרשרת אבן, מסתכלים, נהיים חופרים. כי מדומני שהגאון מבין למסביר את זה, כי מדומני שראית זה בשמו. הוא אומר אבן בצווארו, מה זה האבן שהייתה לו בצווארו? היה לו פה בצוואר, מאיפה יוצא הכל מהצוואר? היה מדבר עם הפה שלו, וכל מי שחולה, חולה, מאמין בשטויות, מתרפא, חוזר בתשובה. זה אברהם אבינו. אבי המאמינים שהיה הולך ממקום למקום, מבית לבית ומעיר לעיר ומחזיר אנשים בתשובה. כך היה אברהם אבינו, וזה היה הסוד שלו. סוד שלו היה לא מספיק שאני, לא כמו נוח. פרשה קודמת ראינו את נוח. נוח היה צדיק תמים, היה בדורותיו, ותהלם מתהלך נוח, הוא עם עצמו. הוא לא יצא אל העם. הוא לא ניסה להחזיר אותם בתשובה יותר מדי. ובשביל זה תראו בפסוק שקראנו בהפטרה שבוע שעבר, כי מי נוח זאת לי. איך קוראים לבבול? מי נוח. אה? מים של נוח? למה נוח שפכת מבול? מה אתה רוצה ממנו? מנוח, אם זה נכתב על שמו, למה? כביכול כאילו הוא האשם בירידת אדם הבול. למה לא עשית יותר למען הדור שלך? למה לא התפללת עליהם? רבותי, אני אומר לכם את האמת, לצערי אני שומע היום כל מיני שטויות וכל מיני אבלים, סוף העולם, כל מיני מילים של נבואות זעם, יקרה ככה, יקרה. אני רוצה לומר לכם משהו, אבל שם טוב הקדוש היה אומר, ידע לך, הרבה צרות שיש בעם ישראל זה בגלל הפה של רבנים שמדברים רע על ישראל. תשמעו מילים של הבעל שם טוב. למה לדבר כאלה דברים? אם תשמעו באמת גדולי תורה אמיתיים, לא תשמעו אותם בחיים אומרים דברים כאלה. בחיים. לא תשמעו לא את הרב מוצפי, לא את מרן הרב עובדיה, שיבדל לחיים הרב מוצפי. לא תשמעו את הרב, לא תשמעו בחיים שלכם. מי זה כל הכוכבים האלה? כל אלה שרוצים לתפוס כותרות. יהיה ככה, אני אומר לכם שבוע הבא. מי אתה אומר לנו? מי אתה? מה כל הדיבורים האלה? מה כל הקשקושים האלה? זה מה שצריך להוציא מהפה עכשיו? כי השם דיבר טוב על ישראל. למה? לא סבלנו מספיק? רבותיי, העם הזה סבל הרבה. סבל יותר מדי. גירושים, שואות, אינקוויזיציות, מה לא? צרות צרורות מאז ועד עולם. תמבנו מראות השש כוחנו מצרות. יכול מישהו לבוא להגיד שהעם הזה צריך לקבל עוד מכות? די! רבותיי, די! אני אומר לכם, די! אין, לא יהיו צרות. יהיה טוב. עכשיו עם ישראל מתחזק, עכשיו זה הזמן לדבר טוב, מה זה הקשקושים האלה? אחרי סוף העולם יבואו לפה, כולם, אני שומע אנשים, יושמדו, תגידו, איך אתה מוציא מילים כאלה? אני אומר לכם, אני מתעלף, איך אתה מוציא כאלה מילים מהפה שלך?
תגיד לי, מה אתה אומר שם? מסופר על הבעל שם טוב הקדוש שפעם הגיע למישהו לסעודה שלישית. אתה יודע מה זה שהבעל שם טוב עושה את חסודה שלישית? זה אין לך, הנשמה היתרה שלך נשארת לנצח, היא לא עוזבת. בעל שם טוב, יבלה, בעל שם טוב איתך בבית. בעל שם טוב עשר סעודה שלישית, פתאום באמצע הסעודה אומר לו, קום, על הבעל בית, לך לבית כנסת שם, יש שם עכשיו דרשן, תפוס אותו מהאוזן, תוריד אותו, תגיד לו שאני קורא לו. באמצע הדרשה. תביא אותו לפה. זה הולך, מביא אותו. הביא את הבעל שם טוב, אבל שהלך קרא לו, אמר הבעל שם טוב, קורא לך. זה רעד, הגיע לבעל שם טוב. אומר לו הבעל שם טוב, למה אתה בדרשה שלך מקטרג על עם ישראל? אתה רוצה שנחזור לך למילים שאמרת? מה שאתה עושה, דע לך, אתה מביא לעם ישראל כתרוגים, אתה מביא לעם ישראל צרות. יש כאלה גם מתפארים. הבטחתי לכם שימותו, הנה מתו. תגיד לי, מה אתה? מחשב זולו? תגיד לי, מה העניינים איתך? הוא מבסוט, הוא מתגאה בזה. נכון, הבטחת, זה בגלל הפה שלך. למה אתה מדבר ככה? היה איזה אחד, לא רציתי להזכיר אפילו. יהיה בתל אביב מחבלים, יהרגו אנשים. למה אתה מדבר? הוא אמר וזה קרה, בגלל הפה שלו זה קרה. הוא התפאר אחר כך, אני אמרתי. אה, אתה אמרת, משמע אתה מדבר ככה. למה? רבותיי צריכים לדעת. אברהם אבינו לא ככה דיבר על בני האדם. אברהם אבינו הקריא לאנשים את הטוב שאצל הקדוש ברוך הוא. לא הקריא להם את מידת החרון אף, את מידת האהבה שלו. אהבת עולם באהבתנו השם אלוקנו. בכל צרתם לא צר, השם בצער שעם ישראל בצער. ומה הוא אומרת? ושב השם אלוקיך את שיבותיך. מה זה שב השם אלוקיך? ושיב השם אלוקיך, ושב, אומרים חזל גם הוא שב. כשאתה תשוב לגלות, גם השם ישוב מהגלות, כי גם הוא בגלות. מה זה? מה זה? אחרי שהוא חפש לצ'פח אנשים? מי עשה טעות פה? תגיד לי, מה זה פה? מה זה, מכונת כפות? מה זה הקשקושים הללו? בחיים לא. צריכים לדעת, כן. צריכים לדעת, כן, קיבלנו מהקדוש ברוך הוא סתירת לחי מצלצלת, כמו שצריך, אבל פצצה על הפנים. אבל עוד פעם אני חוזר ואומר. ואני אחזור על זה כל הזמן. מכאן, ועד שיבואו בני אדם ויאמרו מילים קשות בר מינן, תגיד! שאנשים חוצפנים, איפה היה הקדוש ברוך הוא באותה שבת שחורה? השבת הייתה לבנה, לא שחורה, השבת היא תמיד לבנה. הייתה מידת הדין קשה. איפה הוא היה? אני אספר לך איפה הוא היה. אני אספר לך. אבותיי, בהתחלה אמרו שהיה 500, אחר כך אמרו 1,000, 1,500 מחבלים. בסוף מדברים שיחסו פה 3,000. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. 3,000 מחבלים עם קלצ'ניקוב, עם כלי נשק הכי מטורפים שיש, הכל אוטומטי, עם מטולים שיורים רימונים, עם רימונים, עם טילי לאו וטילים של טילי כתף, מה שנקרא RPG, בכמויות שאתה לא מתאר, אי אפשר לתאר. אבל אני שואל, אם כל מחבל בר מינן הורג אחד, כמה הרוגים זה? 3,000, כן? מה זה להרוג אחד עם קלצ'ניקוב? תגיד, אתה מסתלבט? 10, כמה זה? 30,000, להרוג 10 זה ככה. חיילים שלנו הלכו, רגעים מחבלים, 30-40 הורידו. לא עם נשק כמו שלהם, עם אולטר, זה בא עם אקדח, לא היה לו נשק. עם אחד הוריד 30. תגידו לי רבותיי, ואני שואל יותר מזה, למה הם לא התקשרו לחברים שלהם? חבר'ה, לא האמנו שהשטח כזה פתוח. אין פה אף אחד, באו עוד 10,000 מחבלים. למה הם לא עשו את זה? אני שואל, למה הם לא עשו את זה? אתם יודעים מה היה קורה? תארו לכם שהם ממשיכים לנסוע, וחלק נוסעים לתל אביב, חלק לפתח תקווה, חלק... אתם יודעים מה קורה פה בארץ? מי היה יכול לתפוס אותם? מי יכול להתעסק איתם? הוא יושב בכביש הראשי של גאה, ורק מרסס. מה היית עושה? ספר לי. אני לא רוצה לתאר לכם אפילו מה יכול לקרות. לדמיין, אני לא רוצה שנדמיין. מה שקרה זה נורא והיום, אבל יצאנו בשן ועין. זה אחרי רחמים גדולים של הקדוש ברוך הוא, ואני אומר לכם עכשיו, אני רוצה עכשיו, עכשיו, השנייה הזאת, לא עוד שנייה רגע, עכשיו, ביחד איתכם אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא תודה. מזמור לתודה. הראו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שערה בתודה חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. רבותיי, זה הקדוש ברוך הוא, זה אלי וענווהו אלוהי אבי ורוממנו, זה דודי וזה רעי בנות ירושלים, בתוך הדין, בתוך ההסתרה, שבתוך ההסתרה שם נמצא השם יתברך. טיפש מי שלא רואה את זה, הוא סוגר את העיניים שלו. אתם יודעים מה שהם יכלו לעשות פה? ניסים ונפלאות השם עשה איתנו שאי אפשר לתאר בכלל, אי אפשר לתאר. רבותיי, זה היה מטורף. מה הקדוש ברוך הוא נתן להם שכל המטומטם הזה, עומד לך עם דיסק לחתוך, כאילו הוא בא פועל בניין עכשיו, חותך את הסורגים כדי להיכנס להרוג איזה סקנה. לך המטומטם בזמן הזה תהרוג 800, יא טמבל. אבל השם דפק לו את השכל. בורא עולם, בורא עולם, גוילם, אנשים לא נורמליים.
לא יודע כמה טילים כבר נפל מאז התחלת המלחמה הזאת, 7,000, 8,000. אבל אתם יודעים הכמויות של הטילים שנפלו במדינה הזאת? אפשר להוריד את כל העולם עם זה, כל הגלובוס. מאז 75 שנה, המדינה הצעירה שלנו, 75 שנה זה כלום. הכמות של הטילים שנפלו במדינה הזאת, אבל אתה מוחק את כל העולם. וזה לא הגיוני. איך העם הזה קיים? והערבי אומר, וואי, הוא מתעצבן. יורד טיל, יאללה, תגבור אותם. הוא אומר, אין בעיה, חוזר, הוא עף. נמח שמו. הוא צועק, השם הוא הגדול. כאלה הוא אכבר. אני גדול, בטח שאני גדול. בוא נוריד לך את המוח שלך נעל אביך. אתה רואה את המוח שלו עף. מה זה? אמרו שעד עכשיו לפחות איזה 500-600 טילים מתוך מה שהם ירו זה חזר עליהם. ואני בוכה על זה, למה 500? למה לא 5,000 מתוך 7,000? או 7,000 מתוך 7,000 אני רוצה שיהיה. שכל ה7,000 ירד להם מתוך המוח שלהם. פיצצו לעצמם את הבית חולים, ישימו איתנו. בסדר. עזבו, רבותיי, אני אומר לכם, מי שיפתח את העיניים שלו ורוצה לראות את השם, יראות אותו תמיד. שמעתי שהשבוע היה איזה טיפש אחד, אני לא יודע מי זה הטמבל הזה. לא יודע, מישהו מישהו מהמערכת בפנים. אז העלו אותו ברדיו החרדי, אז הוא אומר לו, בעזרת השם ננצח. הוא אומר לו, בלי עזרת השם, לא צריך אותו, אנחנו מספיק חזקים. אתם שמעתם אנשים פסיכים? ראיתי אתכם לפני שלושה שבועות, ראיתי אתכם בתא שבת, נו איפה, אנחנו לא צריכים אותו. תגיד לי, יש לך את הגדר הכי יקרה שיש בגלובוס כמעט. ומה היא עשתה? איפה החיילים, איפה כולם, תראה איזה מחיר, אי אפשר לתאר בכלל, השם סגר לכם את העיניים, נתן להם להצליח, הראה לך שאם השם לא ישמור, ישב שקד שומר, ועדיין אתה פותח, אני לא רוצה לקטרג חלילה, אבל אני אומר שאיש הזה הוא מסכן, אני יש לי רק לרחם עליו, הוא טיפש מטופש, אני רוצה לומר לך, גם אם אתה לא יודע מה משהו בצבא, אח שלי, תיזהר, אל תלך ליד חמורים שלא אכלו לך את הקש שיש לך בתוך המוח, תקשיב לי. ליד חמורים, אל תסתובב. שמע, ליד סתובב ליד חמורים, לא ליד גמלים. אני מציע לך, זה ההצעה שלי אליך. אם אתה רוצה להיות בן אדם, תתחיל ללמוד ולהבין מה זה אמונה ומה זה אלוקות. כי אתה כלום, אתה חתכת אפס. ואני אומר את זה לכל אחד שמדבר ככה. אנשים טיפשים, מטופשים, שאין להם טיפת הבנה מה זה אלוקות, ולא די בזה. אתה עולה ברדיו חרדי, תראה כמה אתה חצוף. אם יש לך כל מיני מחשבות מטופשות, שמור אותם בתוך הבטן שלך. אתה יודע, זה חצוף, צריך לדוחת חרדי. אני לא צריכים אותו. אנחנו שדרים לבד. מה? אני לא רוצה להזכיר לכם דברים מההיסטוריה, מה קרה שאנשים שדיברו כאלה מילים. אבל הוא לא מאפיין אותנו, לכן הוא לא מעניין אותי. אני רק רוצה לומר שאני מוחה על דבריו כי חייבים למחות על זה. שמעתי גם לפני כמה זמן איזה טמבל אחד שעלה ברדיו גם. לא צריכים את השם, אנחנו מסדרים לבד. אנשים טיפשים, יש לי התייחס אליהם יותר מדי. אברהם אבינו, זו הייתה עבודה שלו רבותיי לעבור בעולם. ולנקות את, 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 את המספחת שפסתה בעולם, שהאמינו באלילים ובשטויות ובאבלים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כוחו של עם ישראל רבותיי לעולם לא היה טילים, לעולם לא. לעולם לא היינו כוחנו בטילים, כוחנו בתהילים, כן. לא היה לנו כוח בטילים, לא כוח בפצצות, זה לא הכוח שלנו רבותיי. לא, לא, זה לא זה. גדר ואנחנו ואנחנו, ראית מניע בשנייה אחת. מי יכול להאמין רבותיי בכמה שעות 1,500 הרוגים, ואני אומר לכם זה בחסד. זה בחסד שבחסד שבחסד שבחסד, אני יכול להפשיך ככה שעה. זה אי אפשר לתאר לאן זה יכול להגיע, אי אפשר לתאר, אתם לא רוצים לחשוב. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. הם ניסו לעלות על טנקים, אבל הם לא יודעים להפעיל טנק המפגרים האלה, ברוך השם. השם עושה אותם מטומטמים, הם לא יודעים להפעיל טנק. הם נכנסו לטנקים, הם נכנסו לתוך מחנה צבאי, רבותיי, אתם יודעים, מלא טנקים. הם נכנסו לטנק, אתם יודעים אם לקחו טנק אחד, מה היה קורה פה? הוא נוסע עכשיו בכביש עם טנק, מה תעשה? אתה מתחיל לראות על בתים, אתם יודעים מה היה קורה פה? שתי טנקים, ארבע טנקים. אני לא רוצה לתאר לכם תסריטים שאתם מקבלו חררה. בוא'נה, מי שמר עלינו? ספר לי. זה הממשלה, זה המדינה. מי זה? ספר לי מי זה האנשים האלה. ספר לי, בוא, אני רוצה להבין קצת. אני חוזר עוד פעם על מזמור בתהילים שאומר, שיר המעלות לדוד, לולי אדוני שהיה לנו, יאמר נא ישראל. אם השם לא היה איתנו, כמו שאתם בן הזומר שלא יהיה איתנו, לולי אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם, חז"ל אומרים, אדם זה אמן. אזי חיים בלעונו, בחרות הפעם בנו. אזי ימים שתפונו, נחלה עבר על נפשנו. היו שוטפים אותנו מים, הנחל עבר לנו על המוח שלנו.
נפשנו חיכתה לציפור, נפשנו כציפור נמתה בפח יוקשים, פח נשבר ואנחנו מלטנו, למה? כי עזרנו בשם השם עושה שמיים וארץ. אם יש מישהו שמציל אותנו רבותיי בכל זמן, בכל עת, בפרט ובכלל, אם היית בדרך והיית צריך לחצות תאונה והשם מגן עליך, זה היה לך נס. שאלו כל אחד מכם אם לא קרה לו הרבה פעמים שפתאום היד שלו זזה והוא לא מבין מי זיז לו את היד בנסיעה. זה דברים שאתה רואה אותם, השם ממש לקח מלאך ואמר לו, תשמע, היד שלך זזה, אתה לא מבין איך ברחת מהדבר הזה, איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה קרה פה? אני לא מבין בכלל. ניסים, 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 כל רגע. אני צריך השם בכל יום עימנו. רבותיי, תדעו לכם, אדם שחי בלי אמונה זה אדם אומלל. היה פעם, יש אנשים גם כן שיהיו בריאים, המוח שלהם קצת גם כן מחופף. היה פעם איזה מישהו, נהג מונית. נהג מונית, עוצר, העלה איזה קליינט שעלה לאוטו שלו. מי עלה לו לאוטו על המזל שלו? דוס. דוס, דוס, דוס. זה ווינדוס. עם זקן, רב. אז אתם יודעים, איך שבן אדם ככה, שהוא לא בתורה והוא רואה רב, אז רוצה להראות לרב, שהוא יותר רב מרב. חייב להגיד לו פסוקים וזה, לא משנה שהוא אומר פסוקים חצי מהקוראן, חצי משם, לא משנה, הוא אומר. כן, לא אומר, בבל תבוע. כבוד הרב, אני חייב לספר לך משהו, אין דברים כאלה, ראיתי את אלוקים בעיניים. אמר לו, מה אתה אומר? אמר לו, כן. אמר לו, מה ראית? אמר לו, היינו בצבא, יפה מאוד. ישבנו בסקשים, סקי שאלה, בשטח. באמצע הלילה, אחד האחרים לחברים נתן צרכה, זה שטח בצפון, יש שם הנחשים, שהשם ירחם בשמו ויציל. הצפע לידם הוא בדיחה. הנחש על הרגל של החבר, וזה פסע בינו לבין המוות. לא יודעים, יכולים להציל אותו אחר כך. המפקד הורה שאחד החיילים ייקח וירה בנחש, וגם אם פגע החבר ברגל מכדור, עדיף מאשר מהנחש. אבל אמר לו, מה אתה אומר? הוא אומר לו, כן. ומה קרה בסוף? הוא אומר לו, אחד החברים שם היה דתי. אמר לו, דני המפקד, אני מתחנן, אל תירא. שנאמר, אל תירא עבדי יעקב. אל תירא. אוקיי, מה אתה רוצה? יש איזה הצעה? יש לך משהו אחר? אמר לו, כן. מה ההצעה? אני אגיד פרק תהילים, ובעזרת השם הנחש ילך. המפקד יזדקה אליו. טוב. יש לך רפואה שלמה, נשמה. תגיד תהילים, נראה, אולי, אני לא יודע אם הנחש הזה דתי, אולי לא מבין פרקי תהילים. דבר. אבותיי, הוא אמר שיר למעלות בכוונה גדולה, הנחש הסתובב, ירד והלך. הוא אמר לו, הרב, חבר שלי שהנחש היה עליו, מה זה חזר בתשובה? תפילין, שבת, הכל, אתה לא מבין, הוא ראה את הלוקים בעיניים. אמר לו, ומה איתך, מה אתה, למה אתה לא חזרת בתשובה? הוא אמר, הנחש לא היה עליי. אתם מבינים מה הולך כאן? הנחש לא היה עליי, זה היה עליו! מה אתה רוצה שאני משלח לכל אחד נחש פרטי? תגיד לי, נעמי יבוא אישי. אתה רואה את אלוקים, אתה רואה ריבונו של עולם מה קרה פה? מה? לא, הנחש לא היה עליי. זאת אומרת, כל אחד שלא היה עכשיו בתוך המלחמה, בתוך איזה תופת, אז הוא לא קרה לו, אז קרה למישהו אחר, אז אתה... פתח את העיניים שלך, בן אדם. פתח את העיניים. רבותיי, אם אנחנו לא נפתח את העיניים, זה לא טוב. לא טוב. רבותיי, התקיימו בנו ממש כללות נוראות שכתובות בתורה. אבל אחרי זה כתוב, ושב השם אלוקיך את שיבותיך ורחמך. זהו, עכשיו רחמים. אחרי שהבן קיבל סתירה, כמו שכתוב, אחרי שקיבל את המכות ונקלע אחיך לעיניך, הרי הוא אחיך. זהו, עכשיו אתם בנים, קיבלת סתירה? ילד אחרי שקיבל סתירה מאבא שלו? עכשיו אבא בא לנחם, בא לחבק. עכשיו זה החיבוק שלנו. רבותיי, לראות היום את ההתעוררות שיש בעם ישראל, אני אומר לכם, אני מאושר. אני מאושר. לא חלילה מאושר ממה שקרה, חס ושלום. אני מאושר שעם ישראל לא נותן לזה לעבור לו מתחת לאף ולהגיד מקרה הוא. אנשים מבינים שיש אלוקים, מבינים שהייתה פה מידת הדין, מבינים שחטאו, מבינים שצריך לתקן, מבינים שאנשים מסכים לשמור שבת יותר, תפילין, ציציות, מטורף. אתה רואה אנשים מתעוררים, הבינו מסר. אבא שנותן לי ילד סתירה ורואה שזה הועיל, אבא שמח, הוא אומר, זה לא היה סתירה לשווא, כי גם לי כואב שהרבצתי לו. הקדוש ברוך הוא מרביץ לעם ישראל, חלילה הוא כואב לו. אם הוא אנוכי בצרה, אני שאני מרביץ לך, אני בוכה. אבל כשאני רואה שהילד באמת קם מזה, ואנחנו קמנו, כבר להתעודד, אני רואה שזה היה שווה המכה הזאת. זה לא הייתה מכה לחינם חלילה. רבותיי, בואו נתעורר, בואו נסתכל על אברהם, מבינו. איך הוא הלך אחרי הקדוש ברוך הוא בעשרה ניסיונות, גם כשלא היה נראה לו הדברים ברורים.
לך לך מארצך לאן, לא מגלה לו לאן, לא כלום, הוא הולך. כתוב בחז"ל שהניסיון הכי קשה שהיה לאברהם אבינו, הכי קשה, זה הניסיון לך לך לפני הניסיון העקדה. קשה מאוד, לאן ללכת, עזוב את הבית, עזוב את ההורים, לא מגלה לי לאן. והולך אברהם אבינו, ומקום שהוא מגיע, לא די שהוא לא, וואלה, השם דאג לי. מגיע לשם והיא רעב בארץ, הוא מגיע לרעב, ריבונו של עולם, זה מה, אני הולך אחריך, ומה אתה נותן לי רעב? ולוקחים לו את אשתו, תגיד לי, מה שווה לי עוד יתי, לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק ניסיונות, הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת, אישכם אוהבים את השם אלוקיכם. כך אומרת התורה. אהבה נמדדת ברגעי קושי, ברגעי לחץ, עכשיו נראה אם אתה אוהב. לא כשהכל בסדר, בוא נראה עכשיו איך אתה מתמודד. רבותיי, עכשיו בימים הללו שלא הכל מסתדר, עכשיו איך אתה מתמודד, עכשיו איך אתה הולך לתפילות, עכשיו איך אתה מניח את התפילין, עכשיו איך אתה שומר את השבת, עכשיו איך אתה מקיים את כל המצוות של הקדוש ברוך הוא, מנסה לזכות את האחרים, מנסה לגמור חסד עם החבר. זה הזמן רבותיי לעשות את זה ביתר סט וביתר עוז, ולא לוותר לעצמנו, כי כל ויתור רבותיי זה אכזריות. אנחנו מתחזירים על עצמנו ועל כלל ישראל חס ושלום. עכשיו זה הזמן שלנו להוכיח לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אבינו מלכנו, אבינו אתה, תוכיח שזה אבא שלך. תוכיח, מה אתה מוכן לעשות למען אבא שלך? אתה אומר מלכנו, תוכיח שזה המלך שלך. מה אתה מוכן לעשות למען המלך? אברהם אבינו היה מוכן לעשות למען הקדוש ברוך הוא הכל. לא פחד מאף אחד. נזרק לכבשן האש, לא פחד. לא פחד להישרף, למען האמונה מוכן למות. השמה והבן זכרם, ימח שמה, משמו אתמול השמיעו לי את ההקלטה של המחבל הזה שמדבר עם ההורים שלו, איך הוא הרג יהודים, איך הוא מתפאר. ימח שמו, הוא בטוח שהוא הולך לגן עדן, תדעים איזה כפה הוא מקבל שהוא מת. הוא חושב גן עדן, גם קיבל כדור בראש וגם בא במלאך משחית, קורע לו את הראש של אמא שלו, קורע לו. פרק לו את הצורה, הוא מקבל את הגיהנום הכי גרוע שיש, הגמרא במסכת גיטין. אין גיהנום יותר גרוע מי שפגע בבניו של מקום. אין גיהנום. אתם יודעים כמה הוא מקלל את החמאס מלמעלה עכשיו? אם הוא יכל לרדת למטה, הוא היה שורף את כל החמאס מלמטה. אני אומר לכם, אתם לא מבינים. הוא לא... עבדו עליו כל החיים שלו, שיקרו אותו. הוא הלך בהרגשה שהוא שהיד. נגיע למעלה, אומרים לו שהיד. מכניסים אותו לגיהנום, איזה טיגון עמוק עושים לו, בשמן עמוק עושים לו. משוגעים, מוכרים להם לוקשים להרוג בני אדם. משיב רעה תחת טובה, לא תחבוש רעה מביתו. אנשים שאוכלים פה, שותים פה, מקבלים לאכול, מקבלים לשתות, מקבלים עבודה. איפה נשמע דברים כאלה? אותם אנשים שהטיבו איתו, שהיה בבית שלהם, הוא מסר להם את כל המידע עליהם בבית, מה יש, מי בבית, מה בבית, עם מה שמה ויאבד זכרה. שמעתי היום גם הראו לי איזה, בטח אתם ראיתם איזה, הראו לי שיש איזה אחד שאומר שהוא גר, הוא התגייר והוא היה גר בעזה. אתם לא מאמינים? הוא אומר, חבר'ה, אני גדלתי שם, אל תבלבלו את השכל, אין חמאס ולא חמאס. כל אזרח בעזה זה מחבל. אומר, אני, אתם מספרים לי, אני גדלתי בעזה. אומר, אני גדלתי אצל ההורים שלי, בכל בתי ספר שם לא מלמדים כלום, חוץ משנאת יהודים ואיך להרוג יהודים, אתה קם עם זה, יושן עם זה, אוכל עם זה, זהו זה. אומר, אין שם אחד לא מחבל. שואל אותו הכתב, תגיד לי, אם יהרגו את ההורים שלך, אתה עכשיו אין לך רגשות מעורבים, כשיורים שם, אולי ירבו את ההורים שלך? שימותו, מה יש לי איתם? הם מחבלים בעצמם, הוא אומר. אומר, הם מחבלים בעצמם. הוא אומר, אני בזמן לא קשור אליהם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ששם במקום הזה, שם, רבותיי, זה כן צרעות שאין לו לא התחלה ולא סוף. שם מתחנכים על רצח. זה העם הזה. הוא אומר, אמרתי את זה כבר לפני שנים לאנשים במדינת ישראל, לבחירים במערכת הביטחון, אמרו לי, כן, זה מה שאתה אומר, אבל בסטטיסטיקה זה לא נכון. הוא אומר לי, אתה בלבל לי את המוח עם סטטיסטיקה, אני גדלתי שם, הוא אומר לי, סטטיסטיקה. כולם רוצחים שם. איך אתם מכניסים לפה לארץ? הוא אומר, לא יודע כמה אלפים של עובדים משם, מעזה לעבוד פה. נותנים להם צ'ופרים? אני לא מבין, אחד היום לא נתקו להם את החשמל. עכשיו אני צריך לחכות למלחמה לתק להם את החשמל? מה השטויות הללו? אני צריך לתת להם חשמל שבחשמל שלי הוא יכין פצצות? אם החשמל שלך הוא מכין את הפצצות, זה ממש הזיה. זה דברים שלא נתפסים. אבל מה זה? זה הקדוש ברוך הוא לוקח לנו את השכל, דופק לנו את השכל, ונותן לנו ככה שזה יקרה.
כי אנחנו לא בסדר. כשאנחנו נחזור בתשובה, רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלנו. וגם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך במדבוד הנשארים והנסתרים מפניך. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? איזה סוג צרעה הזאת? זה לא הצרעות שאתה מכיר. אפילו מוטי לא מכיר את הצרעות האלה. אין כאלה. אומרת הגמרא, זה סוג של צרעה שיורה את הארץ שלה מהפה לתוך העיניים של הבן אדם. היא מסרסת, היא מסמה את עיניהם מלמעלה ומסרסת אותם מלמטה. קורעת את הבני אדם. בקיצור, רבותיי, תארו לעצמכם שמגיע קן של 8 מיליון צרעות. ונכנסים עכשיו לתוך... מה הם יעשו? אירו בה טיל סקאד? מה יעשו? היא מפרקת להם את המוח. הקדוש ברוך הוא צריך חיצות מאיתנו, איך לטפל בהם. רעידת אדמה קטנה בתוך המנהרות, קבר אחים, קבר מוסלמים, קבר אינדיאנים, לא יודע איך תקרא לזה, קבר של זבל. תקרא לזה חיריה מצידי. אני חושב שזה אפילו שם יפה בשבילה מדי. אבל תדע לך דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העצות שלנו. לא צריך. יש לו מספיק עבודה. תאמינו לי רבותיי, הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת מביא צונמי קטן, הם קרובים לים, מכניס להם את המים לתוך המנהרות, וכולם צללו כעופרת, במים אדירים, במים מלוחים, במה שאתה רוצה, ובבוקר רביעים כולם פגרים מתים. אתם רוצים שאני אתן לכם עכשיו דוגמאות שיכולים למות? לא צריך, הוא יודע, אמין לי, אל תצא נצות לקדוש ברוך הוא, יודע לעשות את זה הכי יפה, והכי מוצלח שיכול להיות. אבל מה? בואו נהיה בסדר. בואו נלמד מה אברהם אבינו, רבותיי, אברהם אבינו שיצא למלחמה. אתם יודעים איך יצא אברהם אבינו למלחמה? הוא יצא להילחם עם מלאכים. כתוב בחז"ל במדרש שזה היה מיליונים. עם כמה אנשים יוצא אברהם אבינו למלחמה? 318 איש. תראו לכם רבותיי, 318 באים להילחם עכשיו עם מיליונים. תראו לכם עכשיו באים 318 בחורי ישיבה, אומרים לצבא תחזרו הביתה, אנחנו נכנסים לעזה, 40 אלף, גומרים את כולם, חוזרים הביתה, כולם בריאים ושלמים. תראה את המערכת הביטחון, אנשים מתקרקרים. מה תעשה? זרוק עליהם את הזקן שלך? מה תעשה? תדוג אותם, תגיד לי מה תעשה? מה תעשה? זרוק להם קיגל על הראש? מה? חמין, צ'ונט, מה תזרוק להם? מה אתה יודע לעשות? איך הרובה אתה לא יודע להחזיק אותו? אתם יודעים מי אמר את זה? נבוכדנצר שלח לחזקיה המלך כשהוא הגיע לירושלים עם 185 אלף ראשי גייסות, שזה מיליונים. הוא שולח לחזקיה המלך ומסתלבט. הוא עמד על החומה והסתכל וראה שמה... זה מין, בואי נה, מהעיר הזאת פחדתי, הבאתי כל כך הרבה לוחמים, הוא עושה עוד היום לבוא וינופף ידו, אומר, לא, לא נורמלי, מה הבאתי לפה? כולם דוסים, זה הולך מחזיק חזרת, זה מחזיק חרושת, הוא מחזיק מצות, זה מחזיק חסה, זה מחזיק כבש, הולך לבית המקדש, כולם עם שטריימלים, דוסים, אומר, תגיד לי, בואי נה, אף אחד פה אפילו לא עם חרב, הוא שולח לך סקי המלך, נסתלמת עליו, אני אשלח לך סוסים, יש לך את מי להושיב עליהם, תגיד לי. אני נכנס לבד, אני צלחר בענק, נכנס לבד, אני הולך את כולכם. הוא אפילו לא עונה לו חזקיה. הם קוראים את ההלל, ובבוקר כולם פגרים מתים, מלאך השם הורג את כולם. אברהם אבינו יוצא למלחמה עם 318 איש. עוד מעט חנוכה, רבותיי, כמה יצאו למלחמה בחנוכה? ספרו נא לי, ידידי, מי זה היו המכבים? מעטים? מסרת גיבורים, רבים ביד מעטים. זה לא רק מעטים בכמות, מעטים באיכות, חלשים, גיבורים ביד חלשים. הם לא לחמו ולא ידעו להילחם. אבל השם יילחם לכם, וילחם לכם ואתם תחרישון. סתום את הפה, שב בשקט, אני פה. אתה רק תעשה את עצמך כנלחם. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. כשאנחנו נדע את זה, ונאמין בזה באמונה שלמה, רבותיי, אף אחד לא יוכל להתעסק איתנו. ואנשים נבהלים, שמעתי אנשים אומרים, שמע, שב סין. ורוסיה, וגם איראן, היא מלא. אגיד לי, אח שלי, אני לא מבין דבר אחד. יש לקדוש ברוך הוא הבדל אם זה רק עזה, או זה גם חיזבאללה, או גם סין. אתה יודע מה? כל העולם עכשיו, כולם, כולם, כולל ארצות הברית, כולם עלינו. מה אתם אומרים? ינצחו אותנו? מה אתם אומרים? אני חושב שהיגיון. מה היגיון? תגיד לי, מה אתה מסתלבט? רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא משאיר מהם אחד. לכולם הוא קוצץ, לכל הזבובים קוצץ להם את הכנפיים. אתם הבנתם מה אני מדבר? אתם יודעים, אתם מזכירים לי, היה פעם איזה אחד, נסע עם מסעית, נסע לאילת, כל הדרך הזבוב בא שהגיע אותו. מה חכה, חכה, נגיע לאילת. שהגיע לאילת, הוציא לו את הכנפיים, אמר לו, תחשב, תחזור הביתה ברגל. אתם מבינים? זה משהו כזה, זבוב קצוץ כנפיים, זה מה שהם.
אם הקדוש ברוך הוא תופס את העמים מהאף, מהאוזן, אח שלי לא משנה כמה הם. יהיה מיליונים, יהיה עשרות מיליונים, יהיה מיליארדים, סין, יפן, גיהנם, אח שלי כלום. כלום. תפילה אחת שלך מוחקת את כולם. ואני רוצה רק רגע לתת לכם דוגמה, שתבינו על מה אני מדבר. אני רוצה שאנחנו נבין, אברהם יוצא למלחמה עם 318 איש. הוא מנצח או לא מנצח? מיליונים, רבותיי, יריות, כולם סוסים שם. אברהם מפרק ויחלק עליהם לילה. רבותיי, עד אברהם עד חצות לילה מפרק את כולם. הוא אומר, כשבות, שמה, חצי אני צריך להשאיר ליציאת מצרים. והיא בחצי הלילה, זה חצי שהשאיר אברהם. חצי לילה, רבותיי, הוא מפרק את כולם. מה זה, תגיד לי, בואי לזה, יצא מהאגדות? מה זה? אברהם, אבינו, הולך בשם השם, טיפש. מה עשה? איך נלחם איתם? אמר, ריבונו של עולם, הם באו עם נשק, אין לי נשק, מה אני אעשה? לקח חול ועשבים. וזרק, הכל היה נהפך לאבנים, לבליסטראות, לחיצים ולכידונים. רבותיי, ואין חץ שלא פוגע, אין כזה דבר פספס את המטרה. כל גרגיר חול נהפך לחץ, זה מת, זה מת. כל פעם הוא לוקח, כלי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 , מזל טוב. כולם פגרים מתים, אברהם מנצח את כולם. מלך סדום יוצא לקראתו, וואו, אברהם, ניצחת! אני ניצחתי. הוא ניצח, אני לא עשיתי כלום. ואנוכי אפר ואפר. אפר, זה במלחמה הזאת, אם השם אליי מגן עליי, הייתי אפר, בן אדם שמת נהיה אפר. ואפר, אם השם אליי שומר אליי בתוך המדורה של נמרוד, הייתי עכשיו אפר, שרוף. אז אתם מספרים לי שאני עשיתי משהו? אני לא עושה כלום. אתם יודעים, אצל צבאו של בר כוכבה, אנשים רואים בר כוכבה, כולם לבנים, אה? בר כוכבה היה חזק. עד כמה היה חזק בר כוכבה? אתם יודעים עד כמה? בסדר, נורמלי. בר כוכבה, רבותיי, עומד על החומה. היו זורקים אבני בליסטראות. אתם יודעים מה זה אבני בליסטראות? קפלוטות, זה מי שראה פעם בתמונות, זה כמו טילים של היום. זה עץ רחב עם רגליים ענקיות, עם ארוגת קה ענקית, מותחים את זה עם האבן הענקית הזאת, וזה עף במהירות בזק. אתם יודעים שדבר עף הוא מכפיל את הכובד שלו, וזה כל כזה סלע שוקל 100 קילו, 150 קילו, 200 קילו, זה בסדר גודל. מותחים וזורקים, זה מפוצץ חומות, כמו שאתם רואים בירושלים, כאלה חומות, כאלה מלבנים, זה מפוצץ אותה. ככה פירקו את החומה. בר כוכבה עומד על החומה, הם זורקים כאלה אבנים, והוא נותן בעיטה לאבן ומחזיר אותה אליהם. יש לי יופי. חבר'ה, אני ממליץ לכם לנסות בבית על אבן, אבן שעומדת, לא עפה. תתנו בעיטה לאבן שעומדת, תספרו לי מה התוצאות היו. תבחרו לכם חדר טוב עם מזגן בבית חולים, לפני זה אני אומר לכם. רבותיי, הבן אדם הזה, זה לא בן אדם. איך הוא בוחר אנשים לצבא שלו? שלום בר כוכבה, אני שמעתי על הצבא שלך, אני רוצה להיות חייל אצלך. או, ברוך הבא. אתה חושב שאתה ראוי לצבאי? ודאי, אתה יודע איזה פייטר אני. פייטר, פייטר, בוא. תעשה ככה. ככה התקבלתי, אמר לו, לא. תן ביס, תוריד את האצבע, תזרוק אותה. לך לאמא, תשתה עוד מטרנה, תחזור אליי, שבוע הבא. לך. ככה היה בודק אותם. בא? כנס לצבא. באו אליו חכמי ישראל, אמרו לו, תגיד לי, עד מתי אתה עושה את המשה ללוקנו בעלי מומין? אתה נותן לאנשים להיות בלי אצבע? מה אתה עושה? תעשה להם בדיקה אחרת. אמר, אין בעיה. מה הבדיקה? מהיום מי שרוצה כנס לצבא שלי. אני יכול להתקבל לצבא שלך, אני פייטר רציני. בוא. מה המבחן? בוא לו, תעלה על סוס. תדר במהירות עץ ארז עם יד אחת. תעקור אותו ותביא לי אותו. אתם יודעים מה זה עץ ארז? כמו שאני אגיד לך עכשיו, בדרך תפוס קליפטוס, תוציא, תביא לי. מי שינסה, תראו אותו נברח על העץ ככה. חפש את החלקים שלו. רבותיי, ובצבא של בר כוכבה כל אחד עושה את זה, מביא לו עץ ארז, מוציא את זה, מביא לו. אתם מבינים על מה אני מדבר, על איזה כוח? זה לא מטורף, זה יותר מטורף. זה אחד כזה נותן לך כף, אח שלי, אתה אף עד עזה. לא צריך לקחת אותך עם מסעית. עד עזה אתה מגיע וישר אתה יורד להילחם. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה הם, מי היה בר כוכבה? מטורף! מה שאנחנו רואים את זה, מה אנחנו רואים? אני בר כוכבה יגרע אותה, מי יכול להתעסק איתו? מי באמת היה בעל הכוח האמיתי שנתן לבר כוכבה כוח? מי נתן לבר כוכבה כוח? הוא היה חזק. אומרים חז"ל, ששם כשהייתה את המלחמה הזאת בר כוכבה עם אותם רומאים, אז הם רצו לסכסך, אמרו, תשמעו, אם אתם רוצים, תדעו לכם, הכוח של עם ישראל, תשמעו גויים, אומרים, אחד לשני, הכוח שלהם זה לא בר כוכבה בעצמו, יש להם שם בתוך הבית כנסת יושב איזה זקן,
צנום, רזה, 40 שנה הוא עשה תענית, 40 שנה ישב בתענית. אתם מתארים אתכם זה רזה? היו רואים את האיברים הפנימיים שלו מרוב שהוא היה שקוף. רבי אלעזר ברבי צדוק. רבותה היה יושב ועושה תעניות 40 שנה. אתם שומעים על מה אני מדבר? אמרו להם, זה הכוח שלהם. אז התחילו לצחוק, אתם טומטמים, תראו שם איזה גולי ענק כזה, ואתם אומרים לי, זה הכוח שלו. אמרו, זה שהוא מתפלל, הוא שומר עליו. תגרמו לו למות, הכל יהיה בסדר. אתם יודעים מה הם עשו? הלכו, דיברו איתו. בר כוכבא חשב שהם, דיברו איתו, הוא היה בן 18, בכלל לא ענה להם. בר כוכבא חשב שהוא משתף פעולה עם האויב, שאל אותו, מה הם אמרו לך? אמרו, לא יודע, הייתי מתפלל. נתן לו בעיטה בר כוכבא והרג אותו. באותו רגע, רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר לי, תראות בר כוכבא, אני אותך לא נמצא יותר. הלך לשירותים, עטה דרכונה, בא דרכון, תלש לו את המעיים שלו. בר כוכבא מת. באו אלה, חתכו לו את הראש, הביאו אותו למצביא שלהם להגיד, הרגנו את בר כוכבא. ואתם הוא אמר להם, אתם הרגתם אותו. אין מציאות בעולם שבן אדם יכול להרוג אותו אם לא הוא לקח אותו. אז הודו לו שבאמת הם לא הרגו אותו. מי נתן כוח לבר כוכבא? דוס, רזה, צנום, צם יום יום, לא בקושי יכול להזיז את היד, אבל התפילה שלו הצילה שם. אז מי שרואה היום טנקים, ווואלה, ותראה אותנו, אר שלי, אתה רואה את הבחור ישיבה שיושב שם, ואני אמרתי השבוע איזה משהו ואני חוזר, רוצה לחזור עליו. יש אנשים שהם לא מבינים עניין, ואני רוצה לתקן להם את השכל קצת. רבותיי, צריך ליישר את השכל. אני הסברתי השבוע בשיעור ביום שני ואני אמרתי והעלו את זה בכיכר השבת ואני רוצה לחזור את זה עוד פעם שלא יהיה רק בכיכר השבת ויהיה בכיכר של יום ראשון גם שתבינו על מה אני מדבר אנשים לא מבינים יש כאלה חרדים חרדים שאומרים אנחנו רוצים ללכת להתגייס 2000 תגיד לי אתה עוזב את התורה הולך להתגייס מה? מי צריך אותך? חסר חיילים? לא הבנתי אתה עוסק בתורה מה אתה מחפש לעשות שם? לא הבנתי מה השטויות הללו מה אנשים לא מאמינים בכוח התורה? חסרים חיילים? צריכים אותך? שב תלמד תורה, תגן על העם, תהיה חייל אמיתי ותלמד. כן, כשאתה יושב לומד שזה יהיה לימוד, שזה יהיה ברצף, שתוותר מעצמך כמו שחיילים מוותרים מעצמם. כן, תעשה! אבל בוא לקשקש שטויות, על מה ועל מי? שכן אומרים, וואלה, אני קיבלתי קריזה, אני הולך להתגייס. תגיד לי מה העניינים איתך? בדיוק כשאתה תגיע, זהו. חמאס יגיד, הוא הגיע, אנחנו נכנעים. וואלה, ליש, ליש. בוא נלוש אותם כבר, ליש. שטויות והבלים, אח שלי. זה לא זה, לא צריך אותך, ולא עוד 10 כמוך. תתפלל על אנשים שכבר נמצאים שם. תעשה מצוות למענם להצלחתם. תעשה זיכוי בשבילם. ברוך השם, ציציות מגיעים עליהם, וכל יום מתקשרים, תביא ציציות. הרב, מבקשים ציציות, מבקשים. פגשתי אתמול יהודי אחד, מתקשר גם לבן שלי, הרב שמואל. פגשתי אותו בחתונה. הרב, אתה לא מבין, עשיתי כבר אלפים של ציציות, ומבקשים מיני בגדודים, ועשינו ציציות שחורות. למה? ללוחמים אסור ללכת עם ציציות לבנות, והלכנו. אז אי אפשר להשיג ציציות, אין. אתם יודעים מה הוא עשה? שמעו מה זה? הלך, קנה חולצות. קנה חולצות מיוחדות, שחורות, ולקח לנשים שחתכו את החולצות בצדדים, פתחו אותם רוב. מי שלא יודע, שולחן ערוך כתב הלכות ציצית, שאם הבגד פתוח חצי, עדיין לא חייב ציצית, רובו. פותחים את רובו, עושים נקבים בצדדים, ומכינים להם ציציות, וככה מחלקים לחיילים. רבותיי, וכולם עובדים בזה בהתנדבות, טק, טק, טק. עם ישראל נרתם, אני אומר לכם, לא היו דברים כאלה, מה שקורה עכשיו בחיים, בחיים. בחיים לא היו דברים כאלה. וברוך השם, עזה לאט לאט, עזה כמוות, כמו שכתוב בשיר השירים, כי עזה כמוות אהבה, אני אוהב את זה מאוד, אהבה, אני מת על זה. איך אמר הרב לסרי, השם ישמע אותו, מישהו התקשרו מלא אנשים לעזה להזמין מקום בבית מלון, אמרו אל תגיעו, הכל מפוצץ. אל תגיעו, הכל מפוצץ, חבר'ה, אין מקום, אתם מבינים? אין מקום. לא צריך להסיר שם אבן על אבן, אבן על אבן לא להסיר שם. להשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת, עד לעומק התאומות לרדת ולמעוך אותם, לא להשאיר מהם אחד. אבל רבותיי, איך עושים את זה? זה אנחנו.
תדעו לכם, זה אנחנו הכלל ישראל. האהבה שבינינו, האחדות שבינינו, השלמות שבינינו, השלמות עם הקדוש ברוך הוא. ישראל אורייתא וקודשא בריך אחד הוא. שלמות אמיתית, רבותיי, בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין התורה, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שיש ישראל ותורה והקדוש ברוך הוא זה שלמות. שיש שלמות כזאת, רבותיי, אין גבר שיכול לעמוד באמצע. לא משנה מי יהיה ומה יהיה ולמה יהיה, איך יהיה ואיפה יהיה, שיתחבא איפה שיתחבא. מהקדוש ברוך הוא אי אפשר להתחבות. אי אפשר להתחבות מהבורא יתברך. רבותיי, הכוח שלנו זה באחדות שלנו. כשאנחנו מתחברים, אף אחד לא יכול עלינו. וצריכים רבותיי לשמר את זה, כי יש הרבה שואלים קטנים, לא קטנים, שואלים גדולים, שמחבלים קרמים ומנסים לעשות קרעים בעם. זה העבודה שלהם, הם נולדו בשביל זה. הם בתוך המלחמה ינסו לעשות את זה. הם מנסים להתעסק בכל מיני פוליטיקות ובשטויות, שהעם כבר זנח את זה ומאס בזה, והעם כבר רוצה להתחבר, אבל הם בכל כוח. עיתון הארץ, עיתון חוץ לארץ, עיתון גנם. זה האנשים, השם ירחם, ישמור ויציל, שייתן להם מוח כבר. לא יאומן כי יסופר במה הם מתעסקים אלה. אנחנו רבותיי בשם השם אלוקנו נזכיר. אברהם אבינו יוצא למלחמה, הוא לא מפחד מאף אחד, כי הוא יודע שהוא ינצח, כי הוא יודע שהוא הולך עם השם נטו. אין אף, אין כלום. בוא לא שם, אתה לא עוזר לי, אני מת. ככה מנצחים. רבותיי, ככה מנצחים את המלחמה. אברהם אבינו יודע, יש לי תפקיד בעולם. ברור, העולם לא יזרוק אותי, יש לי תפקיד בעולם. ויעבור אברהם בארץ, עובר ממקום למקום, ויתעש אל בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני לעולם, להכיר לזה את הקדוש ברוך הוא ולהכיר לזה את הקדוש ברוך הוא. הלו, אלילים זה שטויות, אלילים זה אבלים. תקשיבו לי, אני מסביר לכם, אני רוצה ללמד אתכם. רבותיי, אני אומר לכם מה שאברהם אבינו אמר, תפסיקו להאמין לאלילים. אלילים זה לאו דווקא עץ. גם בן אדם זה אליל, אנשים הופכים אנשים לאלילים. מאמינים בפלונים, מאמינים באלמוני, תפסיקו עם השטויות. תפסיקו עם השטויות, אנשים האמינו אז באריק שרון, שרו לו כשהוא נבחר, אני לא אשכח את הלילה שהוא נבחר בראש ממשלה, אריק מלך ישראל חי וקיים. רק בגלל שהוא חי וקיים אנחנו כבר כמעט לא התקיימנו. מה הוא עשה לנו? בולדוזר, הוא יקרא את הערבים. מה שהשמאל לא הצליחו לעשות, הוא עשה. הוא החזיר את גוש קטיף. מי היה מאמין, אבי התנחלויות, יתלחם בהתנחלויות. מי יאמין דבר כזה? רק זה מראה לך שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם. אל תאמין בבני אדם. אל תבדחו ונדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני והאדוני יפתחו. מה אתה מאמין בבני אדם? מה אתה מאמין? אנחנו ואנחנו ונראה להם, תפסיקו לבלבל את המוח. אכלנו, סבנו את המרורות האלה כבר. אתם זוכרים? אתם לא זוכרים, אבל בטח מי שמבוגר יודע, אבל מי שצעיר יודע שבמלחמת יום הכיפורים כולם באו ככה, אנחנו נקרע אותם. ואיזה פצצה קיבלנו. אבל במשחת ששת הימים כולם היו שפופים, פוחדים, רועדים. אתם יודעים איזה מעצמות היו נגדנו? ירדן, סוריה, עיראק. מי לא היה, רבותיי? אין סיכוי. סיכוי אחד למיליון מכל כיוון. ולא היה לנו צבא בכלל, אפסים. לא היה להם תחמושת אפילו. שישה ימים מגרשים את כל הזבל הזה? שמישהו, רבותיי, זה אחד הנשים הכי גדולים של בסוריה. שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. איך עושים דבר כזה? איך עושים דבר כזה? בלילה אחד, רבותיי, כל השדה תעופה של המצרים על הרצפה, מתכונן לעבור אלינו לרסק אותנו עם המסעות, עם הזה, בלילה אחד, רבותיי, מטוסי מיג, כל המיגים, הצבא שלנו השביל אותם באותו לילה. הרב עובדיה אמר על זה, שובר אויבים ומכניע מיגים. אתם יודעים איזה ניסים? שאתה פחדת והאמנת בהשם? אני איתך! אני, אנחנו! אמר שכוי, תפדלו, לכו, אני הלכתי הביתה. תסתדרו לבד, אז אני רוצה לראות אתכם. חס ושלום. חלילה, רבותיי, חלילה, חס ושלום, חלילה. בחיים אנחנו לא ננטוש את שם אלוקנו מפינו. אנחנו כל הזמן נהיה דבוקים בקדוש ברוך. כל הזמן נחיה באמונה. כל חיינו נדע שאין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. אין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. תכניסו את המילים האלה, רבותיי, לראש טוב. זה בפרנסה שלך, זה בבריאות שלך, זה מה שאתה רוצה. תדע לך, אין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. אין משהו אחר. אין, לא היה ולא יהיה. הוא אדון הכל היה, הווה ויהיה. אם יש מישהו שיכול לעזור לך ולתת לך, זה רק הוא יתברך. אם אתה מאמין במשהו אחר, אתה מסכן. כך כותב בעל חובות הלבבות, רבנו בחיי, שמי שמאמין בטבע, מוסר אותו הקדוש ברוך הוא בכוחות הטבע ועוזב אותו להסתדר עם הטבע. אוי ואבוי, מסכן אותו האיש. הוא נקרא ארור, שום מעשה שלו לא יצליח. אבל מי שרבותיי הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, כמו אברהם אבינו,
ראיתם את אברהם אבינו שהפסיד משהו? הוא נתן את כל היקר לו, אפילו את בנו הוא בא להקריב, אבל כשהוא לא התכוון מעולם שהוא יקריב אותו. הוא רצה רק לבדוק אותו. זה נקרא ניסיון. השם מנסה אותנו, כי מנסה, מנסה השם לוקחים אתכם לדעת, הישכם אוהבים את השם לוקחים. לאהוב את השם. לדעת רבותיי שבלעדיו אין לנו כלום. לא בריאות, לא נשימה, לא ראייה, לא שמיעה. על כל עבר תודה לו, על כל חוש וחוש. תודה השם. וואה, אכלתי עכשיו. הצלחתי ללעוס את האוכל. לא מה שאני לא אצליח ללעוס. זה נס, אח שלי. בוא תראה כמה ניסים נעשים איתך רק שאתה אוכל. בוא נעשה חשבון ביחד. א', יש לך יד. מה זה יד? זה מנוף. אני רוצה לאכול. ראיתם את המנוף של הריה יורד, לוקח את העצים? יש לך כזה פה. צמוד. הופ. איך זה יגיע עכשיו לפה? עכשיו צריך פה, נכון? שיפתח פה. מי גורם לזה להיפתח? מנוף, גם פה שיפתח, גם חניכיים, שיניים, חותכות, תוכנות, ניבים, ביס, לעיסות לשון, שמסובבת את האוכל בתוך הפה. למה נקראת לשון? לשון לשה. היא לשה את האוכל, מזזה אותו ימין עצמאל על השיניים שיתכן יפה, ירד למטה, אח שלי שירד במקום הנכון, אבל יש שתי חורים, דיר בלק מאחור השמאלי. החור השמאלי זה קנה, בוושת. הוושת זה המקום שיורד האוכל, והקנה זה קנה הנשימה. ויש לך שם שסתום, שהוא נסגר כשאתה אוכל. ואם דיברת וזה נשאר פתוח וזה נכנס, אח שלי, אפשר למות בר מינן. וזה ירד למטה למעיים, ויתעכל יפה, ולא יתעפש. והפסולת תלך למקום אחד, והסולת תלך למקום שני, והגוף שלך יהיה בריא. רופא חול בשר ומפליא לעשות. תגיד לי, אתה יודע כמה ניסים נעשים איתך? תסתכל מה זה. מישהו פעם שיברו שיש בר מינן כאלה שאין להם רפלקסים, אז נתנו להם, הם לא יודעים, אמרו לו, מי שתמחו כפיים, אז הם עושים ככה, מסכנים, לא פוגש. אז אמרו, מי שיצליח למחוק כף, יקבל גלידה. אז כל אחד עשה, אז אחד יצליח, קח גלידה, שם אותה בעין. הבנת? יכול להיות שאתה תיקח גלידה, תשים אותה בעין. אבל השם נתן לך יד שזה יגיע לך לפה לפה, שהכל יהיה מדויק. תגיד תודה, אח שלי. שום דבר לא ניתן חינם. יש כאן בעל הבית מנהיג לבירה. כל בעל חיים מקבל גבייה וגבייה די מחסורה. נוח נמצא בטבע, מה מאכילים? אני לא יודע. מה אני למדתי? אני זואולוגיה? מה נוח היה זואולוג? מסכן, פתאום נחת לתוך טבע. כולם עליו. אתה יודע, יש לך בבית 4-5 ילדים, בפרט אם הם גדולים, 10 ילדים. מה אוכלים היום? עוד מעט יוכלו אותך. אני רוצה להזמין זה, תזמין לי זה, תזמין לי זה. אני אזמין לכם. לכו הביתה, תחדנו, עבור מפה, יאללה. מה אתם שגים את המוח? תאכלו מה שיש, מה אתם בלבלים את השכל? נוח, נמצא בטבע, הפיל צועק, הקרנף משם, סוסי אור משם, נחש משם, בואו נערב, יום אחד איחר את המזון לאריה, דפק לו ביס, וישאר אח נוח, מה זה אח? אי, היה צולע, מסכן, כישו הארי. תורף, אבל הוא ראה שם את הזיקית, אומר המדרש, הוא לא יודע מה היא אוכלת, הביא לה לפה, עושה לו ככה. את רוצה עמבה? שם לה, גם לא אכלה. אולי חטחינה, לא אכלה. בטח היא אוהבת חריף. לא אכלה. שחקת עליו ככה, כאילו, אתם רואים את השניים של הזיקית מתגלגלות? אין עניינים איתך. מה נותנים לה לאכול, ריבונו של העולם? מה מביא לה לא אוכלת? הביא לה תפוחים, הביא לה תפוזים, הביא לה עגבניות, הביא לה מלפונים. כלום! ריבונו של עולם, היא לא אוכלת. יום אחד נרכב לו שם איזה פרי, ויצא מזה תולעת, יצא מזה זבובים, ועם הלשון שלה. תבח שיוכל לעד. אתם יודעים מה זה לשון של זקית ושל צפרדיה? זה משהו פלא. יש לו כבל מעריך, והוא פוגע בול. זה נדבק ללשון, אין, זה דבק, זה לא דבק שלוש שניות, זה דבק חצי שנייה. הוא בולע, חגב, חרגול, מה שאתה רוצה, הופ, אח שלי, אין לאן לברוח, הוא מדויק, בול, אין טעויות. יש דג שקוראים לו ארצ'ר. אתם יודעים מה זה ארצ'ר? ארצ'ר זה נקרא דג היורה. הוא נמצא בלמטה במים, ומסכן, רואה למעלה יתוש, הוא אומר, ריבונו של עולם, שורך טבוח לעיניך ולא תאכל ממנו. הוא שם ואני פה, מה עושים? הוא מכניס מים לפה, הוא יורק על היתוש, הוא מקבל זריקה של מים, הוא נופל למים, והוא? תודה השם. שתבח שיוכל אחלה יתוש, תביא עוד כמה. שתבח שם עולם. יש דג שנקרא דג החקאי, אתם יודעים איזה חקאי? זה משהו מטורף, הוא נכנס בין הסלעים, הוא מוציא לשון ארוכה, זה נראה כמו חקה, ובסוף נראה כמו תולעת. עכשיו הדגים באים לאכול את זה.
איך שהם באים, נותנים לזה, באים לתת לזה ביס, שלופ, הוא אוכל אותה. זה יופי, דג עם רולר. איפה יש מורים כאלה, תגיד לי? מי ברא? מי עשה? יש כאן בעל הבית, תרים את העיניים שלך למעלה. אם השם דאג לזיקית שיהיה למה לאכול. הקדוש ברוך הוא זן ופרנס לכל מקרני רמי ועד בצי קינים. ברור עולם שומר את העולם שלו עם סדר מופתי. וכל מי שבא לעשות טעויות בעולם הזה משלם. אבל הבנים שלו הוא שומר הכי הרבה. על הבנים שלו הוא שומר הכי הרבה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יש לפעמים מנהלים שהם חמורים. נותנים לנהל לחמור. אתה מצפה, מה אתה מצפה שתוצאה תהיה עם החמור מנהל? אתם יודעים, פעם היה איזה דוב אחד, היה הולך ביער. היה רעב בית, הוא כבר זקן. נעשה כל פעם ירדוף אחרי טרף, אבל הוא כבד, הוא כבר מבוגר וגם שמן, שורבל. רץ, רץ. כולם ברוכים לו, אמרת, שמה, בקצב הזה הלך עליי. אני חייב למצוא עבודה. איפה עבודה? אני חשקת עבודה, מה נעשה? אמר, אני מוכן להיות בספארי, אמנם אני אהיה קלו, אבל אין לי מה לאכול, לפחות למות בכבוד. מה, למות ברעב היער? איזה פדיחות זה דוב ולא מה לאכול? הגיע לספארי, שלום אדוני, שלום, מה אתה רוצה? אני רוצה עבודה. עבודה, מה אתה רוצה עבודה? אומר לו, תשמע, אני דוב, אני מוכן להיכנס לכלוב של הדובים. מה לו, תשמע, תגיד לך את האמת, דוב יש לנו, אבל אם אתה רוצה יש לנו עבודה אחרת. מה עבודה? מה העבודה הזאת לכם? אמר לו, אני אגיד לך, אין לנו קוף. ואם אתה מוכן להיות קוף, אז יאללה. לא לך אני אהיה קוף, תגיד, אבל תראה לך אני נראה. אמר לו, תהיה קוף, אל תדאג, זה לא בעיה, אנחנו נלמד אותך מה קוף עושה. באמת? תנו לי קורס, תקבל קורס חינם עלינו. הכניסו אותו, למדו אותו מה הקוף עושה, הגוף קופץ, הקוף זה, הקוף פה, הקוף שם, משתולה, עושה ככה, אנשים מבסוטים, יאללה. לימדו אותו, הוא מבסוט, כל מי שבא, עולה, עולה על העצים, העץ כמעט נופל, אבל מה? יום יומיים, הדוב מקבל עצבים, מביאים לו אוכל של קוף, בננו, זה, תגיד לי, דוב צריך בשר, הוא מרגיש את הבית, הוא מרגיש את כל המידע עליהם בבית, מה יש, מי בבית, מה בבית, עם מה שמה ויאבד זכרה. שמעתי היום גם הראו לי איזה, בטח אתם ראיתם איזה, הראו לי שיש איזה אחד שהוא אומר שהוא גר, הוא התגייר והוא היה גר בעזה. אתם לא מאמינים? הוא אומר, חבר'ה, אני גדלתי שם, אל תבלבלו את השכל, אין חמאס ולא חמאס. כל אזרח בעזה זה מחבל. אומר אני, אתם מספרים לי, אני גדלתי בעזה. אומר אני, גדלתי אצל ההורים שלי, בכל בתי ספר שם לא מלמדים כלום, חוץ משנאת יהודים ואיך להרוג יהודים, אתה גם עם זה, יושן עם זה, אוכל עם זה, זהו זה. אומר, אין שם אחד לא מחבל. שואל אותו הכתב, תגיד לי, אם יהרגו את ההורים שלך, אתה עכשיו אין לך רגשות מעורבים, כשיורים שם, אולי ירבו את ההורים שלך? מה שימותו, מה יש לי איתם? הם מחבלים בעצמם, הוא אומר. אומר, הם מחבלים בעצמם. הוא אומר, אני בזמן לא קשור אליהם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ששם במקום הזה, שם, רבותיי, זה כן צרעות שאין לו לא התחלה ולא סוף. שם מתחנכים על רצח. זה העם הזה. הוא אומר, אמרתי את זה כבר לפני שנים לאנשים במדינת ישראל, לבחירים במערכת הביטחון, אמרו לי, כן, זה מה שאתה אומר, אבל בסטטיסטיקה זה לא נכון. הוא אמר לי, אתה בלבל לי את המוח עם סטטיסטיקה, אני גדלתי שם, הוא אומר לי, סטטיסטיקה. כולם רוצחים שם. איך אתם מכניסים לפה לארץ? הוא אומר, לא יודע כמה אלפים של עובדים משם, מעזה לעבוד פה. נותנים להם צ'ופרים? אני לא מבין, אחד היום לא נתקו להם את החשמל. עכשיו אני צריך לחכות למלחמה לנתק להם את החשמל? מה השטויות הללו? אני צריך לתת להם חשמל שבחשמל שלי הוא יכין פצצות? אם החשמל שלך מכין את הפצצות, זה משהו. אז היה. זה דברים שלא נתפסים. אבל מה זה? זה הקדוש ברוך הוא לוקח לנו את השכל, לוקח לנו את השכל, דופק לנו את השכל, ונותן לנו ככה שזה יקרה. כי אנחנו לא בסדר. כשאנחנו נחזור בתשובה, רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלנו. וגם את הצרעה ישלח אדוני אלוהיך בא מדבוד הנשארים והנסתרים מפניך. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? איזה סוג צרעה הזאת? זה לא הצרעות שאתה מכיר. אפילו מותי לא מכיר את הצרעות האלה. אין כאלה. אומרת הגמרא, זה סוג של צרעה שיורה את הארץ שלה מהפה לתוך העיניים של הבן אדם. היא מסרסת, היא מסמה את עיניהם מלמעלה ומסרסת אותם מלמטה. קורעת את הבני אדם. בקיצור, רבותיי, תארו לעצמכם שמגיע קן של 8 מיליון צרעות. ונכנסים עכשיו לתוך. מה הם יעשו? אירו בה טיל סקאד? מה יעשו? היא מפרקת להם את המוח. הקדוש ברוך הוא צריך חיצות מאיתנו, איך לטפל בהם. רעידת אדמה קטנה בתוך המנהרות,
קבר אחים, קבר מוסלמים, קבר אינדיאנים, לא יודע איך תקרא לזה, קבר של זבל. תקרא לזה חיריה מצידי. אני חושב שזה אפילו שם יפה בשבילה מדי. אבל תדע לך דבר אחד, הקדוש ברוך הוא לא צריך את העצה שלנו. לא צריך. יש לו מספיק עבודה. תאמינו לי רבותי, הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת מביא צונמי קטן, הם קרובים לים, מכניס להם את המים לדוח המנהרות, וכולם צללו כעופרת, במים אדירים, במים מלוחים, במה שאתה רוצה, ובבוקר בי כולם פגרים מתים. אתם רוצים שאני אתן לכם עכשיו דוגמאות שיכולים למות? לא צריך, הוא יודע, אמין לי, אל תצא נצות לקדוש ברוך הוא, יודע לעשות את זה הכי יפה, והכי מוצלח שיכול להיות. אבל מה? בואו נהיה בסדר. בואו נלמד מה אברהם אבינו, רבותיי, אברהם אבינו שיצא למלחמה. אתם יודעים איך יצא אברהם אבינו למלחמה? הוא יצא להילחם עם מלאכים. כתוב בחז"ל במדרש שזה היה מיליונים. עם כמה אנשים יוצא אברהם אבינו למלחמה? 318 איש. תראו לכם רבותיי, 318 באים להילחם עכשיו עם מיליונים. תראו לכם עכשיו באים 318 בחורי ישיבה, אומרים לצבא תחזרו הביתה, אנחנו נכנסים לעזה, 40 אלף, גומרים את כולם, חוזרים הביתה, כולם בריאים ושלמים. אתה מערכת הביטחון, אנשים מתקרקרים. מה תעשה? זרוק להם את הזקן שלך? מה תעשה? תדוג אותם? תגיד לי מה תעשה? מה תעשה? זרוק להם קיגל על הראש? מה? חמין, צ'ון, מה תזרוק להם? מה אתה יודע לעשות? איך הרובה אתה לא יודע להחזיק אותו? אתם יודעים מי אמר את זה? נבוכדנצר שלח לחזקיה המלך כשהוא הגיע לירושלים עם 185 אלף ראשי גייסות, שזה מיליונים. הוא שולח לחזקיה המלך והוא מסתלבט. הוא עמד על החומה והסתכל וראה שם זה בוא הנה, מהעיר הזאת פחדתי, הבאתי כל כך הרבה לוחמים, הוא עושה עוד היום לבוא וינופף ידו, אומר, בוא נה, לא נורמלי, מה הבאתי לפה? כולם דוסים, זה הולך מחזיק חזרת, זה מחזיק חרושת, הוא מחזיק מצות, זה מחזיק חסה, זה מחזיק כבש, הולך לבית המקדש. כולם עם שטריימלים, דוסים, הוא אומר, תגיד לי, בוא הנה, אף אחד פה אפילו לא עם חרב. הוא שולח לך סקי המלך, נסתלמת עליו, אני אשלח לך סוסים, יש לך את מי להושיב עליהם, תגיד לי. אני נכנס לבד, אני צלחר בענק, נכנס לבד, אני הולך את כולכם. הוא אפילו לא עונה לו חזקיה. הם קוראים את ההלל, ובבוקר כולם פגרים מתים, מלאך השם הורג את כולם. אברהם אבינו יוצא למלחמה עם 318 איש. עוד מעט חנוכה, רבותיי, כמה יצאו למלחמה בחנוכה? ספרו נא לי, ידידיי, מי זה היו המכבים? מעטים? מסרת גיבורים, רבים ביד מעטים. זה לא רק מעטים בכמות, מעטים באיכות, חלשים, גיבורים ביד חלשים. הם לא לחמו ולא ידעו להילחם. אבל השם יילחם לכם, יילחם לכם ואתם תחרישון. סתום את הפה, שב בשקט, אני פה. אתה רק תעשה את עצמך כנלחם. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. כשאנחנו נדע את זה ונאמין בזה באמונה שלמה, רבותיי, אף אחד לא יוכל להתעסק איתנו. ואנשים נבהלים, שמעתי אנשים, שמה? עכשיו סין ורוסיה וגם איראן היא מלא. תגיד לי אח שלי, אני לא מבין דבר אחד. יש לקדוש ברוך הוא הבדל אם זה רק עזה או זה גם חיזבאללה או גם סין? אתה יודע מה? כל העולם עכשיו, כולם, כולם, כולל ארצות הברית, כולם עלינו. מה אתם אומרים? ינצחו אותנו? מה אתם אומרים? היגיון. מה היגיון? תגיד לי מה אתה מסתלבט? רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא משאיר מהם אחד. לכולם הוא קוצץ, לכל הזבובים קוצץ להם את הכנפיים. אתם הבנתם מה אני מדבר? אתם יודעים מה אתם מזכירים לי? היה פעם איזה אחד, נסע עם מסעית. נסע לאילת, כל הדרך הזבוב בא שהגיע אותו. מה חכה, חכה, נגיע לאילת. שהגיע לאילת, הוציא לו את הכנפיים, מה לו, אתה חושב, תחזור הביתה ברגל. אתם מבינים? זה משהו כזה, זבוב קצוץ כנפיים, זה מה שהם. אם הקדוש ברוך הוא תופס טעמים מהאף, מהאוזן, אח שלי לא משנה כמה הם. יהיה מיליונים, יהיה עשרות מיליונים, יהיה מיליארדים, סין, יפן, גיהנם, אח שלי כלום. כלום. תפילה אחת שלך מוחקת את כולם. ואני רוצה רק רגע לתת לכם דוגמה, שתבינו על מה אני מדבר. אני רוצה שאנחנו נבין, אברהם הוא יוצא למלחמה עם 318 איש. הוא מנצח או לא מנצח? מיליונים, רבותיי, עריות, כולם סוסים שם. אברהם מפרק ויחלק עליהם לילה. רבותיי, עד אברהם עד חצות לילה מפרק את כולם. הוא אומר, קשבות, שמע, חצי אני צריך להשאיר ליציאת מצרים. והיא בחצי הלילה, זה חצי שהשאיר אברהם. חצי לילה, רבותיי, הוא מפרק את כולם. מה זה, תגיד לי, בואי לזה, יצא מהאגדות? מה זה? אברהם, אבינו, הולך בשם השם, טיפש. מה עשה? איך נלחם איתם? אמר, ריבונו של עולם, הם באו עם נשק, אין לי נשק, מה אני אעשה? לקח חול ועשבים.
וזרק. הכל היה נהפך לאבנים, לבליסטראות, לחיצים ולכידונים. רבותיי, ואין חץ שלא פוגע. אין כזה דבר פספס את המטרה. כל גרגיר חול נהפך לחץ, זה מת, זה מת. כל פעם הוא לוקח, כלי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 . מזל טוב. כולם פגרים מתים. אברהם מנצח את כולם. מלך סדום יוצא לקראתו. וואו, אברהם, ניצחת! אני ניצחתי. הוא ניצח, אני לא עשיתי כלום. ואנוכי אפר ואפר. אפר, זה במלחמה הזאת, אם השם אליי מגן עליי, הייתי אפר, בן אדם שמת נהיה אפר. ואפר, אם השם אליי שומר אליי בתוך המדורה של נמרוד, הייתי עכשיו אפר, שרוף. אז אתם מספרים לי שאני עשיתי משהו? אני לא עושה כלום. אתם יודעים, אצל צבאו של בר כוכבה, אנשים רואים בר כוכבה, כולם לבנים, אה? בר כוכבה היה חזק. עד כמה היה חזק בר כוכבה? אתם יודעים עד כמה? בסדר, נורמלי. בר כוכבה רבותיי היה עומד על החומה. היו זורקים אבני בליסטראות. אתם יודעים מה זה אבני בליסטראות? קפלוטות, זה מי שראה פעם בתמונות, זה כמו טילים של היום. זה עץ רחב עם רגליים ענקיות, עם ארוגת כענקית, מותחים את זה עם האבן הענקית הזאת, וזה עף במהירות בזק. אתם יודעים שדבר עף הוא מכפיל את הכובד שלו, וזה כל כזה סלע שוקל 100 קילו, 150 קילו, 200 קילו, זה בסדר גודל. מותחים וזורקים, זה מפוצץ חומות, כמו שאתם רואים בירושלים, כאלה חומות, כאלה מלבנים, זה מפוצץ אותה. ככה פירקו את החומה. בר כוכבה עומד על החומה, הם זורקים כאלה אבנים, הוא נותן בעיטה לאבן ומחזיר אותה אליהם. יש לי יופי. חבר'ה, אני ממליץ לכם לנסות בבית על אבן, אבן שעומדת, לא עפה. תתנו בעיטה לאבן שעומדת, תספרו לי מה התוצאות היו. תבחרו לכם חדר טוב עם מזגן בבית חולים, לפני זה אני אומר לכם. רבותיי, הבן אדם הזה, זה לא בן אדם. איך הוא בוחר אנשים לצבא שלו? שלום בר כוכבה, אני שמעתי על הצבא שאני רוצה להיות חייל אצלך. או, ברוך הבא. אתה חושב שאתה ראוי לצבאי? ודאי, אתה יודע איזה פייטר אני. פייטר, פייטר, בוא. תעשה ככה. וככה התקבלתי, אמר לו, לא. תן ביס, תוריד את האצבע, תזרוק אותה. איך, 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 איך לאמא, תשתה עוד מטרנה, תחזור אליי שבוע הבא. איך? ככה היה בודק אותם. בא, כנס לצבא. באו אליו חכמי ישראל, אמרו לו, תגיד לי, עד מתי אתה עושה את המשה אלוקינו בעלי מומין? אתה נותן לאנשים להיות בלי אצבע? מה אתה עושה? תעשה להם בדיקה אחרת. אמר, אין בעיה. מה הבדיקה? מהיום מי שרוצה להיכנס לצבא שלי. אני יכול להתקבל לצבא שלך, אני פייטר רציני. בוא. מה, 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 איך אני, מה, מה המבחן? בוא לו, תעלה על סוס. תידר במהירות עץ ארז עם יד אחת. תעקור אותו ותביא לי אותו. אתם יודעים מה זה עץ ארז? כמו שאני אגיד לך עכשיו, בדרך תפוס קליפטוס, תוציא, תביא לי. מי שינסה, תראו אותו נברח על העץ ככה. חפש את החלקים שלו. רבותיי, ובצבא של בר כוכבה כל אחד עושה את זה. מביא לו עץ ארז. מוציא את זה, מביא לו. אתם מבינים על מה אני מדבר? על איזה כוח? זה לא מטורף, זה יותר מטורף. זה אחד כזה נותן לך כף, אח שלי, אתה אף עד עזה. לא צריך לקחת אותך עם מסעית. תשתים לך, עד עזה אתה מגיע וישר אתה יורד להילחם. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה הם, מי היה בר כוכבה? מטורף! מה שאנחנו רואים את זה, מה אנחנו רואים? אני בר כוכבה הגרה אותה, מי יכול להתעסק איתו? מי באמת היה בעל הכוח האמיתי שנתן לבר כוכבה כוח? מי נתן לבר כוכבה כוח? הוא היה חזק. אומרים חז"ל, ששם כשהייתה את המלחמה הזאת בר כוכבה עם אותם רומאים, אז הם רצו לסכסך, אמרו תשמעו, אם אתם רוצים, תדעו לכם, הכוח של עם ישראל, תשמעו גויים אומרים, אחד לשני, הכוח שלהם זה לא בר כוכבה בעצמו, יש להם שם בתוך הבית כנסת יושב איזה זקן, צנום, רזה, 40 שנה הוא עשה תענית, 40 שנה ישב בתענית. אתם מתארים אתכם איזה רזה? היו רואים את האיברים הפנימיים שלו מרוב שהוא היה שקוף. רבי אלעזר ברבי צדוק. רבותיי, היה יושב ועושה תעניות 40 שנה. אתם שומעים על מה אני מדבר? אמרו להם, זה הכוח שלהם. אז הם התחילו לצחוק, אתם טומטמים, תראו שם איזה גוליה ענק כזה, ואתם אומרים, זה הכוח שלו. אמרו, זה שהוא מתפלל, הוא שומר עליו. תגרמו לו למות, הכל יהיה בסדר. אתם יודעים מה הם עשו? הלכו, דיברו איתו. בר כוכבה חשב שהם, דיברו איתו, הוא היה בתמצא 18, בכלל לא ענה להם. בר כוכבה חשב שהוא משתף פעולה עם האויב. שאל אותו, מה הם אמרו לך? אמרו, לא יודע, הייתי מתפלל. נתן לו בעיטה בר כוכבה והרג אותו. באותו רגע, רבותיי, הקדוש ברוך הוא אמר לי, תראות בר כוכבה, אני אותך לא נמצא יותר. הלך לשירותים, עטה דרכונה, בא דרכון, תלש לו את המעיים שלו.
בר כוכבא מת. באו אלה, חתכו לו את הראש, הביאו אותו למצבי שלהם להגיד, הרגנו את בר כוכבא. ודימו אמר להם, אתם הרגתם אותו. אין מציאות בעולם שבן אדם יכול להרוג אותו אם לא הוא לקח אותו. אז הודו לו שבאמת הם לא הרגו אותו. מי נתן כוח לבר כוכבא? דוס, רזה, צנום, צם יום יום, לא בקושי יכול להזיז את היד, אבל התפילה שלו הצילה שם. אז מי שרואה היום טנקים, ווואלה, ותראה אותנו, אר שלי, אתה רואה את הבחור ישיבה שיושב שם, ואני אמרתי השבוע איזה משהו ואני חוזר, רוצה לחזור עליו. יש אנשים שהם לא מבינים עניין, ואני רוצה לתקן להם את השכל קצת. רבותיי, צריך ליישר את השכל. אני הסברתי השבוע בשיעור ביום שני ואני אמרתי ויעלו את זה בכיכר השבת ואני רוצה לחזור על זה עוד פעם שלא יהיה רק בכיכר השבת ויהיה בכיכר של יום ראשון גם שתבינו על מה אני מדבר אנשים לא מבינים יש כאלה חרדים שאומרים אנחנו רוצים ללכת להתגייס 2000 תגיד לי אתה עוזב את התורה והולך להתגייס מה? מי צריך אותך? חסר חיילים? לא הבנתי אתה עוסק בתורה מה אתה מחפש לעשות שם? לא הבנתי מה השטויות הללו מה אנשים לא מאמינים בכוח התורה? חסרים חיילים? צריכים אותך? שב תלמד תורה, תגן על העם, תהיה חייל אמיתי ותלמד. כן, כשאתה יושב ולומד שזה יהיה לימוד, שזה יהיה ברצף, שתוותר מעצמך כמו שחיילים מוותרים מעצמם. כן, תעשה! אבל בוא לקשקש שטויות, על מה ועל מי? שכן אומרים, וואלה, אני קיבלתי קריזה, אני הולך להתגייס. תגיד לי מה העניינים איתך? בדיוק כשאתה תגיע, זהו. חמאס יגיד, הוא הגיע, אנחנו נכנעים. וואלה, ליש. בוא נלוש אותם כבר, ליש. שטויות ואבלים, אח שלי. זה לא זה, לא צריך אותך, ולא דסר כמוך. תתפלל על אלה שכבר נמצאים שם. תעשה מצוות למענם להצלחתם. תעשה זיכוי בשבילם. ברוך השם, ציציות מגיעים עליהם, וכל יום מתקשרים, תביא ציציות. הרב, מבקשים ציציות, מבקשים. פגשתי אתמול יהודי אחד, מתקשר גם לבן שלי, רב שמואל. פגשתי אותו בחתונה. הרב, אתה לא מבין, עשיתי כבר אלפים של ציציות, ומבקשים הנה בגדודים, ועשינו ציציות שחורות, למה ללוחמים אסור ללכת עם ציציות לבנות, והלכנו, אז אי אפשר להשיג ציציות, אין. אתם יודעים מה הוא עשה? שמעו מה זה? הלך, קנה חולצות. קנה חולצות מיוחדות, שחורות, ולקח לנשים שחתכו את החולצות בצדדים, פתחו אותם רוב, מי שלא יודע, שולחן ערוך כתב והלכות ציצית, שאם הבגד פתוח חצי, עדיין לא חייב ציצית, רובו, פותחים את רובו, עושים נקבים בצדדים, ומכינים להם ציציות, וככה מחלקים לחיילים. רבותיי, וכולם עובדים בזה בהתנדבות, טק, טק, טק. עם ישראל נרתם, אני אומר לכם, לא היו דברים כאלה, מה שקורה עכשיו בחיים, בחיים. בחיים לא היה דברים כאלה. וברוך השם. עזה לאט לאט, עזה כמוות, כמו שכתוב בשיר השירים, כי עזה כמוות אהבה, אני אוהב את זה מאוד, אהבה, אני מת על זה. איך אמר הרב לסרי, השם ישמע אותו, מישהו התקשרו מלא אנשים לעזה להזמין מקום בבית מלון, אמרו אל תגיעו, הכל מפוצץ. אל תגיעו, הכל מפוצץ, חבר'ה, אין מקום, אתם מבינים? אין מקום. לא צריך להסיר שם אבן על אבן, אבן על אבן לא להסיר שם. להשמיד פריו ממעל ושורשיו מתחת, עד לעומק התאומות לרדת ולמעוך אותם, לא להשאיר מהם אחד. אבל רבותיי, איך עושים את זה? זה אנחנו. תדעו לכם, זה אנחנו, הכלל ישראל. האהבה שבינינו, האחדות שבינינו, השלמות שבינינו, השלמות עם הקדוש ברוך הוא. ישראל, אורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. שלמות אמיתית, רבותיי, בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין התורה, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שיש ישראל ותורה והקדוש ברוך הוא זה שלמות. שיש שלמות כזאת, רבותיי, אין גבר שיכול לעמוד באמצע. לא משנה מי יהיה ומה יהיה ולמה יהיה, איך יהיה ואיפה יהיה, שיתחבא איפה שיתחבא. מהקדוש ברוך הוא אפשר להתחבות. אי אפשר להתחבות מהבורא יתברך. רבותיי, הכוח שלנו זה באחדות שלנו. כשאנחנו מתחברים, אף אחד לא יכול עלינו. וצריכים רבותיי לשמר את זה, כי יש הרבה שועלים קטנים, לא קטנים, שועלים גדולים, שמחבלים קרמים ומנסים לעשות קרעים בעם. זה העבודה שלהם, הם נולדו בשביל זה. הם בתוך המלחמה ינסו לעשות את זה. הם מנסים להתעסק בכל מיני פוליטיקות ובשטויות, שהעם כבר זנח את זה ומאס בזה, והעם כבר רוצה להתחבר, אבל הם בכל כוח. עיתון הארץ, עיתון חוץ לארץ, עיתון גנם. זה האנשים, השם ירחם, ישמור ויציל, שייתן להם מוח כבר. לא יאומן כי יסופר במה הם מתעסקים אלה. אנחנו רבותיי בשם השם אלוקנו נזכיר. אברהם אבינו יוצא למלחמה, הוא לא מפחד מאף אחד, כי הוא יודע שהוא ינצח, הוא הולך שהוא יודע שהוא הולך עם השם נטו. אין אף, אין כלום. בוא לשם, אתה לא עוזר לי, אני מת. ככה מנצחים. רבותיי, ככה מנצחים את המלחמה.
אברהם אבינו יודע, יש לי תפקיד בעולם. ברור, עולם לא יזרוק אותי, יש לי תפקיד בעולם. ויעבור אברהם בארץ, עובר ממקום למקום, ויתעש אל בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני אל עולם, להכיר לזה את הקדוש ברוך הוא ולהכיר לזה את הקדוש ברוך הוא. הלו, אלילים זה שטויות, אלילים זה אבלים. תקשיבו לי, אני מסביר לכם, אני רוצה ללמד אתכם. רבותיי, אני אומר לכם מה שאברהם אבינו אמר, תפסיקו להאמין לאלילים. אלילים זה לאו דווקא עץ. גם בן אדם זה אליל, אנשים הופכים אנשים לאלילים. מאמינים בפלוני, מאמינים באלמוני, תפסיקו עם השטויות. תפסיקו עם השטויות, אנשים האמינו אז באריק שרון. שרו לו כשהוא נבחר, אני לא אשכח את הלילה שהוא נבחר בראש ממשלה, אריק מלך ישראל חי וקיים. רק בגלל שהוא חי וקיים, אנחנו כבר כמעט לא התקיימנו. מה הוא עשה לנו? בולדוזר, הוא יקרא את הערבים. מה שהשמאל לא הצליחו לעשות, הוא עשה. הוא החזיר את גוש כתיף. מי היה מאמין? אבי התנחלויות, יתלחם בהתנחלויות. מי יאמין דבר כזה? רק זה מראה לך שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם. אל תאמין בבני אדם. אל תבדחו ונדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. ארור הגבר אשר יפתח באדוני והיה אדוני יפתחו. מה אתה מאמין בבני אדם? מה אתה מאמין? אנחנו ואנחנו ונראה להם, תפסיקו לבלבל את המוח. אכלנו, סבנו את המרורות האלה כבר. אתם זוכרים? אתם לא זוכרים, אבל בטח מי שמבוגר יודע, אבל מי שצעיר יודע שבמלחמת יום הכיפורים כולם באו ככה, אנחנו נקרע אותם. ואיזה פצצה קיבלנו. אבל במשכת ששת הימים כולם היו שפופים, פוחדים, רועדים. אתם יודעים איזה מעצמות היו נגדנו? ירדן, סוריה, עיראק. מי לא היה, רבותיי? אין סיכוי. סיכוי אחד למיליון מכל כיוון. ולא היה לנו צבא בכלל, אפסים, לא היה להם תחמושת אפילו. שישה ימים מגרשים את כל הזבל הזה? שמישהו, רבותיי, זה אחד הנשים הכי גדולים שבסוריה. שמישהו יגלה לי את הסוד הזה, איך עושים דבר כזה? איך עושים דבר כזה? בלילה אחד, רבותיי, כל השדה תעופה של המצרים על הרצפה, מתכונן לעבור אלינו לרסק אותנו עם המסעות, עם הזה, בלילה אחד, רבותיי, מטוסי מיג, כל המיגים, הצבא שלנו השביל אותם באותו לילה. הרב עובדיה אמר הזה, שובר אויבים ומכניע מיגים. אתם יודעים איזה ניסים? שאתה פחדת והאמנת בהשם? אני איתך! אני, אנחנו! אמר שכו, תפדלו, לכו, אני הלכתי הביתה. תסתדרו לבד, אז אני רוצה לראות אתכם. חס ושלום. חלילה, רבותיי, חלילה, חס ושלום, חלילה. בחיים אנחנו לא ננטוש את שם אלוקנו מפינו. אנחנו כל הזמן נהיה דבוקים בקדוש ברוך. כל הזמן נחיה באמונה. כל חיינו נדע שאין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. אין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. תכניסו את המילים האלה רבותיי לראש טוב. זה בפרנסה שלך, זה בבריאות שלך, זה מה שאתה רוצה. תדע לך, אין לנו מלך עוזר וסומך אל האטה. אין משהו אחר. אין, לא היה ולא יהיה. הוא אדון הכל היה, הווה ויהיה. אם יש מישהו שיכול לעזור לך ולתת לך, זה רק הוא יתברך. אם אתה מאמין במשהו אחר, אתה מסכן. כך כותב בעל חובות הלבבות, רבנו בחיי, שמי שמאמין בטבע, מוסר אותו הקדוש ברוך הוא בכוחות הטבע ועוזב אותו להסתדר עם הטבע. אוי ואבוי, מסכן אותו האיש. הוא נקרא ארור, שום מעשה שלו לא יצליח. אבל מי שרבותיי הולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, כמו אברהם אבינו. הייתם את אברהם אבינו שהפסיד משהו? הוא נתן את כל היקר לו, אפילו את בנו הוא בא להקריב, אבל כשהוא לא התכוון מעולם שהוא יקריב אותו. הוא רצה רק לבדוק אותו. זה נקרא ניסיון. השם מנסה אותנו, כי מנסה השם אלוקכם אתכם לדעת הישכם אוהבים את השם אלוקכם. לאהוב את השם. לדעת רבותיי שבלעדיו אין לנו כלום. לא בריאות, לא נשימה, לא ראייה, לא שמיעה. על כל עבר תודה לו, על כל חוש וחוש. תודה השם. וואה, אכלתי עכשיו, הצלחתי ללעוס את האוכל. לא אומר שאני לא אצליח ללעוס. זה נס, אח שלי. בוא תראה כמה ניסים נעשים איתך כשאתה אוכל. בוא נעשה חשבון ביחד. א', יש לך יד. מה זה יד? זה מנוף. אני רוצה לאכול. ראיתם את המנוף של הריה יורד, לוקח את העצים? יש לך כזה פה. צמוד. הופ. איך זה יגיע עכשיו לפה? עכשיו צריך פה, נכון? שיפתח פה. מי גורם לזה להיפתח? מנוף, גם פה שיפתח, גם חניכיים, שיניים, חותכות, טוחנות, ניבים, ביס, לעיסות, לשון,
שמסובבת את האוכל בתוך הפה, למה נקראת לשון? מלשון לשה. היא לשה את האוכל, וזה אותו ימין השמאל על השיניים שיתכן יפה. ירד למטה, אח שלי, שירד במקום הנכון, אבל יש שתי חורים, דיר בלק מאחור השמאלי. החור השמאלי זה קנה, בוושת. הוושת זה המקום שיורד האוכל, והקנה זה קנה הנשימה. ויש לך שם שסתום, שהוא נסגר כשאתה אוכל. ואם דיברת וזה נשאר פתוח וזה נכנס אח שלי, אפשר למות בר מינן. וזה ירד למטה למעיים, והתעכל יפה, ולא התעפש. והפסולת תלך למקום אחד, והסולת תלך למקום שני, והגוף שלך יהיה בריא. רופא חול בשר הוא מפליא לעשות. תגיד לי, אתה יודע כמה ניסים נעשים איתך? תסתכל מה זה. מישהו פעם סיפרו שיש בר מינן כאלה שאין להם רפלקסים, אז נתנו להם, הם לא יודעים, אמרו לו, אתם תמחו כפיים, אז הם עושים ככה, מסכנים, לא פוגש. אז אמרו, מי שיצליח למחוק כף, יקבל גלידה. אז כל אחד עשה, אז אחד יצליח, קח גלידה, שם אותה בעין. הבנת? יכול להיות שאתה תיקח גלידה, תשים אותה בעין. אבל השם נתן לך יד שזה יגיע לך לפה לפה, שהכל יהיה מדויק. תגיד תודה אח שלי. שום דבר לא ניתן חינם. יש כאן בעל הבית מנהיג לבירה. כל בעל חיים מקבל גבייה וגבייה די מחסורה. נוח נמצא בטבע, מה מאכילים? אני לא יודע. מה אני למדתי זואולוגיה? מה נוח היה זואולוג? מסכן פתאום נחת לתוך טבע. כולם עליו. אתה יודע, יש לך בבית 4-5 ילדים, בפרט אם הם גדולים, 10 ילדים. מה אוכלים היום? עוד מעט יאכלו אותך. אני רוצה להזמין זה, תזמין לי זה, תזמין לי זה, אני אזמין לכם. לכו הביתה, תחתנו, עופו מפה, יאללה. מה אתם שגים מתמוע? תוכלו מה שיש, מה אתם בלבלים את השכל? נוח, נמצא בטבע, הפיל צועק, הקרנף משם, סוסיור משם, נחש משם. בואו נה, יום אחד איחר את המזון לאריה, דפק לו ביש. וישאר אח נוח, מה זה אח? אי, היה צולע, מסכן, כישוע הארי. תורף. אבל הוא ראה שם את הזיקית, אומר המדרש, הוא לא יודע מה היא אוכלת. הביא לה לפה, עושה לו ככה. את רוצה עמבה? שם לה, גם לא אכלה. אולי חטחינה, לא אכלה. בטח היא אוהבת חריף, לא אכלה. משחקת עליו ככה, כאילו, אתם רואים את השניים של הזיקית מתגלגלות? אין עניינים איתך. מה נותנים לה לאכול, ריבונו של העולם? מה מביא לה לא אוכלת? הביא לה תפוחים, הביא לה תפוזים, הביא לה עגבניות, הביא לה מלפונים. כלום! ריבונו של עולם, היא לא אוכלת. יום אחד נרכב לו שם איזה פרי, ויצא מזה תולעת, יצא מזה זבובים, ועם הלשון שלה. יתבח שיוכל העד. אתם יודעים מה זה לשון של זקית ושל צפרדע? זה משהו פלא. יש לו כבל מעריך, והוא פוגע בול. זה נדבק ללשון, אין, זה דבק, זה לא דבק שלוש שניות, זה דבק חצי שנייה. הוא בולע, חגב, חרגול, מה שאתה רוצה, הופ, אח שלי, אין לאן לברוח, הוא מדויק, בול, אין טעויות. יש דג שקוראים לו ארצ'ר. אתם יודעים מה זה ארצ'ר? ארצ'ר זה נקרא דג היורה. הוא נמצא בלמטה במים, ומסכן, רואה למעלה יתוש, הוא אומר, ריבונו של עולם, שורך טבוע לעיניך ולא תאכל ממנו. הוא שם ואני פה, מה עושים? הוא מכניס מים לפה, הוא יורק על היתוש, הוא מקבל זריקה של מים, הוא נופל למים, והוא, תודה השם. שתבח שיוכל לעד, אחלה יתוש, תביא עוד כמה. שתבח שמו לעד. יש דג שנקרא דג החקאי, אתם יודעים איזה חקאי? זה משהו מטורף, הוא נכנס בין הסלעים, הוא מוציא לשון ארוכה, וזה נראה כמו חקה, ובסוף נראה כמו תולעת. עכשיו הדגים באים לאכול את זה. איך שהם באים נותנים לזה, באים לתת לזה ביס, לא! הוא אוכל אותה. זה יופי, דג עם רולר. איפה יש מורים כאלה, תגיד לי? מי ברא? מי עשה? יש כאן בעל הבית, תרים את העיניים שלך למעלה. אם השם דאג לזיקית שיהיה לה מה לאכול. הקדוש ברוך הוא זן ופרנס לכל מקרני רמי ועד בצי קינים. אור העולם שומר את העולם שלו עם סדר מופתי. וכל מי שבא לעשות טעויות בעולם הזה משלם. אבל הבנים שלו הוא שומר הכי הרבה. על הבנים שלו הוא שומר הכי הרבה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יש לפעמים מנהלים שהם חמורים. נותנים לנהל לחמור. אתה מצפה, מה אתה מצפה שהתוצאה תהיה עם חמור מנהל? אתם יודעים, פעם היה איזה דוב אחד, היה הולך ביער, היה רעב בית, הוא כבר זקן. נעשה כל פעם לרדוף אחרי טרף, אבל הוא כבד, הוא כבר מבוגר וגם שמן, שורבל. רץ, רץ. איפה כולם ברוכים לו? אמר, תשמע, בקצב הזה הלך עליי. אני חייב למצוא עבודה. איפה עבודה? נלך שקעת עבודה, מה נעשה?
אמר, אני מוכן להיות בספארי, אמנם אני קלו, אבל אין לי מה לאכול, לפחות למות בכבוד, מה, למות ברעב היער? איזה פדיחות זה דוב ולא מה לאכול? הגיע לספארי, שלום אדוני, שלום, מה אתה רוצה? אני רוצה עבודה.